הכנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן גם היום עד השעה 5:30. בהמשך השידור הזה חבר הכנסת שלמה קרעי יתארח כאן באולפן. גם נשוחח עם גיל ביילין, מקום עשירי במפלגת העבודה. היה פה פאנליסט קבוע, עכשיו הוא מתמודד, אז אנחנו קצת נראיין אותו, נשאל אותו על הפריימריז אתמול. שלום נדב אלימלך, כתב הפוליטי של ערוץ הכנסת. שלום יערה. שלום אבי גרינצג, ידידנו. שלום וברכה. מה נשמע? קודם כל אני ארגיע אותך, גיל ביילין מקום עשירי, אני מאוד אוהב אותו ואני הייתי רוצה שהוא יחק, אבל הוא יישאר פה פאנליסט כנראה. אנחנו נדבר איתו, בכל זאת קורה משהו מפלגת העבודה, תכף גם... יש איזו התעוררות, יש איזו התעוררות קטנה, זה טבעי, קודם כל כל מפלגה שיש בפריימריז ויש בזה, אז היא קצת עולה לכותרות, קצת עולה לגל, פתאום אנשים נזכרים שהיא קיימת, אז היא קיבלה איזה פוש. אני חושב שכל הדיבורים על חיבורים וזה, זה קצת פייק. זה לא יתרום לך... בוא נשמע את נדב מה הוא אומר על העניין הזה. כן, אני מסכים עם אבי שפריימריז זה דבר שא', אנחנו העיתונאים, הכתבים הפרלמנטריים מאוד אוהבים, ודבר שני, בכלל הציבור אוהב את זה, יש בזה אייפ, זה מחיה מפלגות, ואנחנו רואים את זה, איך זה מחיה את המפלגה מתחת לאחוז החסימה, מביא אותה ל5 מנדטים. אולי בועת הטוויטר אוהבת את זה. מי זה? אולי בועת הטוויטר אוהבת את זה. יכול להיות, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים איך זה מעלה את זה בסקרים, את המפלגה הזו. לענייננו, יומיים לסגירת הרשימות, מפלגת העבודה עכשיו, יושבת הראש מיכאלי, מנסה להגיע למגעים, את יודעת, ממשיים, לחיבורים. אני לא חושב שלבסוף אנחנו נראה כאן חיבור. כבר היום ראינו את רון חולדאי בציוץ שקורא לכל גוש המרכז-שמאל להתאחד. זה איזה מין ירידה מן העץ. לומר בעוד יום שזה לא יקרה, הם לא רצו לעשות איחוד כזה, ולכן אני עוזב את הפוליטיקה הזו. נדב, ביום חמישי ב-12 בלילה, חולדאי מגיש רשימה? אני חושב שלא, זה מה שאני אומר, זה סוג של ירידה מן העץ, הדבר הזה של קריאה לאחדות לכולם. מהצד השני יש את עופר שלח, שבתחילת השבוע אמרה לו מרב מיכאלי, התכבד אדוני, בסוף השבוע, התכבד אדוני והגיש עד מוצאי שבת את התמודדותו בפריימריז של מפלגת העבודה. הרי באמת אין סיבה לקחת אותו, את עופר שלח. הוא פרלמנטר נהדר, הוא מצוין, הוא נחסר בכנסת. אבל הוא מביא 0.2 אחוזים. זה נכס אלקטורלי. על מה להביא אותו? אתה יודע, זה מרגיש... רם שפע לדוגמה. כן. הפרלמנטר נהדר, יושב ראש ועדת חינוך, לא ניכנס לעניינים, כן או לא. לא ניכנס לעניינים. אבל היה פרלמנטר טוב, בסדר? התמודד בפריימריז, מקום שישי, למה שעופר שלח יעקוף אותו? נכון. אתה יודע, מרב מיכאלי יש תחושה שהיא לוקחת סיכה ומפוצצת להם את הבלון. לכל ה, אתה יודע, בוגי שלך, גם ניסנקון, גם חולדאי. כלומר, חבר'ה, אתם לא שווים אלקטורלית. אתה יודע, ניסנקון יכל לקחת, אני לא מדברת אפילו על מספר 2 ביש עתיד שהוצא לו, יכל לקחת על מגע של כסף את מפלגת העבודה. יכל פשוט לקחת את מפלגת העבודה, פספס את ההזדמנות הזאת. פוליטיקאי כושל, הוא היה פוליטיקאי כושל, הוא נשאר כזה, הוא אמנם עשה את עבודתו בהקשר של מה שאפשר הפרקליטות ציפתה ממנו, אבל לא בהקשר של הבוחרים ציפו ממנו. אבל אני רוצה לומר שאנחנו גילינו כאן שהפוליטיקאים הם לא יודעים להמר, הם מאמרים גרועים. כי ראינו את אבי ניסנקור, ראינו את יזהר שי, שני שרים בכירים, מקורבים לבני גנץ. אם הם היו נשארים עם בני גנץ בכחול לבן, הסיכוי שהם היו מספר 2-3, הוא גבוה מאוד, והיו אולי נכנסים לכנסת לפי הסקרים, אבל הם עשו הימורים פשוט גרועים. אני אתן לך משהו מצד שני, אבל למשל הופתעתי טובה מלפיד, שהוא למד לקח, כי פעם הוא נתן לכל טרמפיסט לתפוס עליו סיבוב, פתאום הוא קלט שאלון היה נטל, ששלח היה נטל, הוא מקבל בסקרים כעת, כמו שהוא קיבל לפני זה, שום דבר הוא לא איבד מהסיבוב. אני רוצה מילה שלך על ינקלביץ'. שרה ינקלביץ', נגיד, היום הודיעה פרישה. היא הודיעה פרישה. תראי, היא הייתה כל... היה לה קדנציה שלמה, קדנציה של 3 כנסות, שהיא כל הזמן הייתה בסוג של קונפליקט, אוקיי? מצד אחד לחצו עליה, בואי תעברי גוש, את חרדית, את שייכת לפה, את לא יכולה לקרוא את המדינה פעם לבחירות, בסיבוב הראשון עוד. והיא הייתה ידידה של ינקלביץ', של גנץ, וכולם ידעו שהיא הובאה על בסיס אישי, על בסיס הקשר ביניהם, המקצועי. והסתכלו על זה רע, וניסו לטרפד אותה בתוך כחול לבן, והיה לה אויבים בתוכו, ואנחנו ראינו את הכותרות והסיפורים שניסו לשלוח כל נימה קווים ולהפיל אחד השני שם, ותוכניות עובדה וכל זה. אני חושב שהיא סבלה... היא יוצאת חבוצה מאוד מהפוליטיקה. סבלה שלא בראתה, באמת. היא סבלה שלא בראתה, והיא אישה טובה. היא ניסתה באמת לבוא ולייצג משהו ולתת משהו ולתרום, וכל הזמן חיפשו אותה וכל הזמן ישבו עליה. היא יוצאת חבוצה מאוד מהפוליטיקה. היא לא תחזור כבר לפוליטיקה. נדב. לא מרצון. הייתה מקורבת לבני גנץ, ולא עוד. תהיה מקורבת אליו בחיים האזרחים. יכול להיות שאנחנו נראה אותה משתלבת איפשהו, או שזה נגמר הסיפור? עכשיו, הפעם, לפי מה שאני מבין שהיא לא מתמודדת. תגיד, יזהר שי, הזכרת אותו, הוא מדבר עם היום, כי אני לא, אני מבינה שככה יש שם... אתמול הוא יצא בהודעה לפעילים, אם יש כאלו, של מפלגת תלם של בוגי יעלון, ואמר... לכל הפעילים הוא יצא בהודעה. או שהם ינסו לבנות את תלם בצורה חדשה, ושתתאים למרכז הליברלי, אבל ראיתי זה לא, גם הוא לא התמודד. אגב, בן אדם שהיה שר טוב ככה לדעתי, וגם היה תקופה שהוא
יעלון עשה להם, את יודעת, יש כאלה שפותחים קבוצת וואטסאפ, מכניסים עליה חבר'ה ואז ברוכים. כן, זה עשה להם. הביא את כולם וחתך להם. איזר שי הייתה תקופה שהוא ממש... היה תחושה שהוא מאוד מתחבר אפילו בתקופה מסוימת בקורונה לנתניהו. ולליכוד. והוא היה ככה בתפקיד טוב שם, וגם בחיים האזרחיים שלו עשה דברים טובים. אני אגיד לך, השבוע הייתה ישיבת ממשלה, שמענו את כל ההתקוטטויות בין גנץ לבין נתניהו, ואת הרמת קול של גנץ, וב-12 בלילה פקעה הארכת הסגר, רק ב-11 וחצי יצאו להפסקה של כמה דקות, כדי שגנץ ונתניהו ישוחחו ביניהם, 5-12 חזרו עם פשרה. אם שר איזר שי היה שם בישיבת ממשלה הזו, הדבר הזה היה קורה עוד הרבה לפני, כי איזר שי למעשה היה מגשר בין גנץ לבין נתניהו, ראינו את זה לאורך כל ישיבות הממשלה האחרונות, והנה, כשהוא לא שם, ראינו מתי זה קורה ואיך זה קורה. אפרופו גנץ, ראיתי את פאנל פוליטיקס, אולי זה הסקר שהוא לא עובר, אבל הוסיפו פרשנות... 103 FM פרסמו הבוקר סקר. שהוא גם ב-103 לא עובר. אבל הם הוסיפו איזו פרשנות שאומרת שצריך דווקא כן להסתכל ברצינות, כי הם טוענים שמתוך פליטי כחול לבן הם מזהים גוש של 3-4 מנדטים, שלא מוצא את עצמו בשום מפלגה אחרת נכון עכשיו. תראה, ואז הם מעריכים שיש סיכוי שהם יחזרו הביתה. קודם כל, תסכימו איתי שכל הסקרים צריך לקחת בעירבון מוגבל. כן, ברור, זה ברור. אגב, חרדים וחברה ערבית באופן עקבי לא נסקרים טוב בסקרים. לא מסוכרים טוב, וגם הליכוד מקבל מינוס קבוע. נכון, והליכוד, נכון, והחברה הרוסית יוצר את ברית המועצות, נכון. בכל זאת, משהו על הסקרים, אתה יודע, ושוב נגיד, לוקחים את זה בעירבון מוגבל. תראה, מסתכל על הסקר, הליכוד 32 מנדטים, נתניהו צריך להיות מאושר, ולא רק בגלל המספר הזה, אלא גם בגלל שגוש הימין, כולל בנט, עובר את ה-61. השאלה אם הוא צריך להיות מאושר. אבל מהצד השני, שוב, כל אחד יכול להסתכל על זה באיזו צורה שהוא רוצה, בצורה חיובית. נתניהו יראה את זה 61 כל בנט, 32 מנדטים. אני לא חושבת שנתניהו... אני לא חושבת שנתניהו יסתכל על זה 61 כל בנט, כי בנט שם בסימן שלה מאוד גדול מבחינת נתניהו. ולכן רציתי לומר שהצד השני, גוש הלא ביבי, מסתכל על הסקר הזה ומאוד מאושר, כי יש להם 62 של לא ביבי, כולל בנט. כולל הרשימה המשותפת. לא, בלי הרשימה. אתה מצביע פה על האתגר, אבל גם בעצם על הסיפור. כי הסיפור הוא שבסוף ימינה לא תקבל 13 לצערנו, וביבי יקבל כנראה יותר מ-32, כמו שראינו בכל מערכות הבחירות האחרונות. הרי צריך לזכור שביבי הביא 36 מנדטים באחוז הצבעה בלתי נתפס. אבל מערכת בחירות הזו היא מערכת בחירות שונה, כי יש קורונה, ולא בטוח... לא ראיתי נטישה המונית של ליכודניקים לימינה. אז הוא לא יקבל 36 כמו שהוא קיבל פעם שעברה, יקבל 34. וברור שהשניים האלה באים על חשבון בנט. זאת אומרת, כל מנדט שהוא לוקח, זה בא מאותו מאגר תיאורטי של בנט. אתה רואה... יש לנו ניסיון עם בנט גבוה בסקרים וליכוד גבוה בתוצאה. אמרת שנתניהו לא מאושר כי בנט לא בטוח ילך איתו, כן ילך איתו, אז הציונות הדתית, נתניהו רוצה לאחד שם את כולם, בן גביר, סמוטריץ'. זה גם שאלה, סמוטריץ' יעבור, נכון, זה גם משמעותי. ושם כולם ביחד גם לא עוברים את הסקרים, לא רק ב-103, בכלל בכל הערוצים שעושים את הסקרים. תשמע, אתה רואה תרחיש בסוף שסער ובנט, או כל אחד לחוד יושבים עם מרץ? בשביל להחליף את נתניהו, אז... אני אתן לך, אתה יודע מה שנייה, אני אמקד את השאלה. אני אמקד את השאלה, אני אתן לך תרחיש אחר. שר יושב עם מרץ, לא יודעת לגבי בנט, תרחיש לגמרי, אני לא פה מצירה שום דבר. שר יושב עם מרץ ועם מי שצריך, אולי לא עם הרשימה המשותפת, אבל עם מי שצריך, ואחרי כמה חודשים, הוא אומר, חבר'ה, ניסיתי, אי אפשר עם הממשלת שמאל הזאת. חותך ימין לימין לזה. לא, אני, כולי, כל המפלגה, אנשי ימין, אני מפרק, אני לא יכול לשבת עם מרץ, אני עשיתי טעות קשה, יוצא לבחירות אחרי שהוא כבר החליף את נתניהו, תרחיש. אני אתן לך תרחיש יותר רע. רגע, אני חושב שזה תרחיש לא בלתי סביר, ולמה? כי בשלב הראשון את מוציאה את משפחת נתניהו מבלפור, כן. שר יהיה ראש ממשלה, כן. בתרחיש הזה, כן. הנה ראש ממשלה. או גם, לא, או גם, לא. או נבוליד, לא. טוב. לא משנה, אבל השלב הראשון זה הוצאה של נתניהו מבלפור, משהו שמנסים לעשות כאן כמה שנים, 12 שנה. כן. ומהצד השני, אם הוא יהיה ראש ממשלה, אז הוא אומר, הנה אני ראש ממשלה, גם בממשלת המעבר. והדבר העיקרי, שהוא יגיד, אנחנו מקימים בכלל כל הגוש הזה, אנחנו, וזה מה שבנט אומר בתקופה האחרונה, אנחנו מקימים כאן ממשלה שתטפל בקורונה ובכלכלה, ולא תטפל בשום דבר. אני אתן לך תרחיש הרבה יותר ריאלי. הם יכולים להקים ממשלת מיעוט, אם כולל שר ובנט, אם יש להם את ה-61, אני לא רואה את זה קורה. בתמיכה מבחוץ של מרץ, כן. עושים את מרץ בתמיכה מבחוץ, מה הבעיה? זה כבר לא תמיכה ערבית מבחוץ. טוב, ניצן, בשביל להחליף את ביבי? ניצן הוריץ יעמוד עליו, יעשה מה שיבקשו, ממש לפי הספר. אגב, ליברמן היום הוציא סרטון חדש, לא הספקנו להציג אותו, אולי אחר כך. חברים, אני רוצה לעבור לדבר ככה על מה שקורה במפלגות החרדיות. אבי רבינה, שלום. שלום. מה, אני אחשוב שזה בלגן או שהכל כרגיל? בלגן, אבל לא נצליח לומר את כל מה שקורה ביהדות התורה, אבל לפחות ככה בנקודות אני חושב שאפשר לגעת במפלגה שלא תמיד מעניינת אתכם.
יהדות התורה בכל זאת מפלגה אשכנזית. מעניינת מאוד, רבינה, מעניינת מאוד. גם אם, אתה יודע, גם, אני אגיד לך מה, גם אם, אתה יודע, זה מפלגה של 8 מנדטים, וגם אם לא כל אחד שם את הפתק, יש פה עניין גדול לגוש הימין. כן, האמת שכן. תשמעי, אם מתעניינים בסמוטריץ' ובבן גביר, ששניהם לא מגרדים את חצי מאחוז החסימה, אז ודאי יהדות התורה שנעה בין 7-8 מנדטים, ובוא נאמר בקצרה את מה שקורה שם. יהדות התורה, כפי שאתם יודעים, מורכבת מהפלג הליטאי, בראשה עומד גפני, ומהפלג החסידי בראשה עומד ליצמן. על פי ההסכם, גפני אמור להיות ראשון במקום בקדנציה הזו, ואילו אגודת ישראל החסידית צפויה לבחור את התפקיד הראשון. אבל מה, יש פילוגים בתוך אגודת ישראל, דגל התורה ניצלה את הפילוגים הללו, וביקשה בימים האחרונים להיפרד ולרוץ עצמאית. כלומר, זה סוג של הקשחה בשביל להסתיק כמה דברים. תגיד, אבל זה לא דבר שקורה כל מערכת בחירות, או שתגיד לי שזה חדש? זה דומה, אבל האיום הפעם זה דומה, אבל אחר. דגל התורה היחידה שיש לה את הכוח לרוץ עצמאית. כלומר, רוב הקולות מיהדות התורה מורכבים מהליטאים, מדגל התורה. הם מפרנסים גם את החסידים בכמה מנדטים. אבל ביממה האחרונה הגיעו לסיכומים, דגל התורה ואגודת ישראל ירוצו יחד, והם הרוויחו כמה דברים. גם ועדת הכספים, שאותה מאוד רצה ליצמן, כי הוא רוצה להיפטר מתפקיד שר, כי הולך להיות מוגש נגד כתב אישום, הוא רצה את ועדת הכספים, הוא ויתר על זה עבור משה גפני, גם את המקום הראשון יקבל משה גפני, וגם המקום השביעי בשביל להכניס את יצחק פינדרוס, יינתן לדגל התורה ולא לאגודת ישראל. נאמר שממש תוך כדי שאנחנו מדברים, יש איזושהי מאומה בתוך אגודת ישראל, והחתימה בין הצדדים מתעכבת, כי האדמו"רים ששמעו על ההסכם הזה לא מקובל ביניהם שנהיה איזושהי מכירת חיסול, כך הם מגדירים את מה שקרה לדגל התורה, והם רוצים לשנות את הכל. אתה יכול לחלק לי את נציגי המפלגה הזאת, ככה שיותר נבין, יש 4 של דגל התורה, ככה 4 מנדטים, פחות או יותר, 4.5 אולי, דגל התורה זה הליטאים, נכון? נכון, דגל התורה זה הליטאים. עוד נציג של גור. זה הולך ככה, משה גפני ואורי מקלב, יעקב אשר ויצחק פינדרוף, הם של דגל התורה. נכון, ליטאים. של אגודת ישראל, יעקב ליצמן, מאיר פרוש וטסלר ואייכלר, שהוא נציג חסידות. שכל אחד מהם מייצג חסידות. תראי, מאיר פרוש, יש המון חסידויות קטנות שאין להם ייצוג בנפרד בכנסת, אז מאיר פרוש מייצג את שלומי אמונים, שזה בעצם מרכיב את כל החסידויות הקטנות, שאין להם נציג אחד. ליצמן הוא יושב ראש אגודת ישראל, והוא מייצג בעצם את חסידות גור, ועוד כמה חסידויות גדולות שמזוהות גם הם עם עשייה המרכזית שמגבשת את חסידות גור. ישראל אייכלר לדוגמה מייצג את חסידות בלז, החסידות השלישית בגודלה בישראל, ויעקב טסלר מייצג את חסידות ויז'ניץ, שהיא החסידות הרביעית בגודלה. בוא נגיד שכל חסידות הייתה שמחה לקבל נציג, אבל צריך לזכור שכל החסידויות האלה ביחד, הם אפילו לא חצי מהכמות שיש לדגל התורה, כמות המצביעים שיש לדגל התורה, ולכן דגל התורה אומרת, אנחנו בכלל מכניסים את הנציגים שלכם. בסופו של דבר, מחר בערב אנחנו נראה רשימה אחת, נכון, נאבי? ההשערה שכן, שוב, עוד דברים יכולים להתפוצץ בשעה הקרובה, אני אומר לך שיש איזושהי פגישה שמתוכננת בין הפלגים הערב, זה מאוד רגיש, לא כל האדמו"רים שמופקדים על אותם נציגים שדיברנו עליהם מוכנים להסכם הזה שמכנים אותו מכירת חיסול לדגל התורה, אבל אני מעריך שבסוף ירוצו יחד עם קצת התקפלות של שני הצדדים, תהיה רשימה מאוד. טוב, מוכנים. מילה שלך על שס, להתרגש מהפרישות שם או שהכל ידוע? לא, זו פרישה מתוכננת. דרי בעצם מנסה לרענן את הוותיקים, ואומר יצחק כהן, סגן שר האוצר הוותיק והמוצלח, ואת סגן השר משולם נהרי, הוא רוצה כוחות חדשים ורעננים. צריך לזכור, הוא הכניס כוחות חדשים כמו משה ארבל, מיכאל מלכאלי, משה אבוטבול, שעושים עבודה יפה בכנסת. עכשיו הוא מכניס את חיים ביטון, מי שהיה מנכ"ל ש"ס לחמישייה הראשונה, מרענן את הכוחות, וזה דבר מבורך. מדהים, יפה. אבי רבין, הכל חי, תודה רבה שהיית איתנו, תודה על הדברים האלה. תודה. נדב, רגע, סיכום שלך, אנחנו נפרדים מנדב, סיכום שלך, אולי גם התייחסות בסוף, ראיתי גם, אתה יודע, אם אנחנו מדברים, חרדים, בנט, אתמול ראיתי באיזשהו ציוץ תוקף את המפלגות החרדיות, אנחנו תהיו שותפים, לא זה... אני קודם כל אומר ש48 שעות זה נצח בפוליטיקה הישראלית. כן. זאת אומרת, באמת אפשר לקרות הרבה דרמות והתרחשויות, ואם לא חשבנו לרגע שניסן קורא לפרוש, וכולנו היינו בתדמה שזה קרה בתחילת השבוע, ותראו מי זוכר אותו היום. אז באמת הדבר הזה יכול לקרות. לגבי ימינה,
בונים את הרשימה, ואני יכול להגיד שממש יושבים הערב לבנות את המספרים, את הדירוגים שם, ומתמקם באיזה מפרצת. אגב, סטלה שהצטרפה אליהם, לא רק סטלה, לא רק סטלה, אני חושב שההבדל בין בנט לבין גדעון סער, שגדעון סער מקים כאן נבחרת, לא משנה איך תראו את זה, אבל מקים כאן מפלגה ימנית. אגב, אנשי ימין. נכון מאוד. ובנט אני רואה כאילו אדם שמתמודד לתפקיד יושב ראש, אני שולמן. הוא מתמודד לתפקיד הזה, אז יתכבד אדוני ויעזוב את הכנסת. אצל שר אתה רואה איזה קו, אצל שר אתה רואה איזה קו רעיוני. הוא מחפש אנשים שהם ימין מסוים משהו. זה בדיוק העניין. אגב, שניהם זה נראה כאילו אוסף מכל הבא ליד. לשניהם זה לא עובד, צריך להגיד, אבל אני מסכימה איתך שלשר יש. מה המטרה של המפלגה הזו? מפלגה של ציונות דתית או לא מפלגה של ציונות דתית? מה הערכים שלהם? מה הם רוצים להביא? אם זה רק כלכלה ורק אני שולמן, אני לא חושב. אני אוסיף עוד מילה ששניהם גם לא הביאו, אף אחד מהם לא הביא דמות שהיא אלקטורט. דמות שאתה אומר, וואלה, הוא משאבת מנדטי. הם חשבו שאלון דודי זה משאבת מנדטי, אבל אלון דודי הוא לא משאבת מנדטי. את אלון דודי הם הביאו כאיש ליכוד זוהר, הערכתי. הסיפור עם בנט, נדב, סיפור עם בנט יכול להיגמר רע מאוד בבחירות הקרובות, מבחינת המפלגה, ימינה. תראה, יש עניין מאוד מעניין עכשיו עם ימינה, הם לא יודעים מתי לרשום את המפלגה שלהם. מצד אחד, הם ירצו לרשום אותה כמה שיותר מוקדם, אחר בבוקר להיות ראשונים. לא, כדי לקחת אות מסוימת. נורמלי, לא בית. תת בית שייכת לכולמי, בצלי צריך לאשר. בדקתי ועדת הבחירות עם אורלי אדס, ההסבר הוא כזה. כשרצו כמה מפלגות יחד, הראשונה מביניהן שבאה להירשם, יכולה לקחת את האות שרצו איתה. אבל זה כמו עם PAA של שפיד. אותו דבר, לפיד, לפיד. אוקיי, אוקיי, לא, אבל אני רק אומר שהרעיון שלהם לבוא לקחת אות מסוימת, שתהיה להם אות, ושלא ייתקעו בסוף עם פי סופית וצדיק סופית. כן. ומהצד השני, הם רוצים לחכות אולי ליום חמישי, לראות איך תסתדר המפה, כי אני מזכיר לכם את אפריל 2019, מועד א', הם נרשמו ראשונים כדי לקחת את האות נון, יש להם טראומה מהאות נון, והם לא עברו את החוזר. וואי, וואי. ותזכיר גם את המועד השלישי, שהם הגיעו בשניות שסגרו ממש ב... זה בטוח, זה הסרטון שבנט רץ שם היו מבטחים. יש איזה דיבור על ניר אורבך, מי שהתמודד לראשות הבית היהודי והפסיד לחגית משה. שישרנו אותו. מעניין, נמשיך לעקוב עד חמישי בערב, וואי וואי מה שיהיה פה. הרבה דברים. נדב אלימלך, פרשן פוליטי ערוץ הכנסת, תבוא יותר. כיף גדול. תזמינו, תודה. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, הליכוד. מה נשמע? טוב, תודה לאל. תשמע, אני קצת כועסת עליך. לפני כ3 שבועות יצאת עם אמירה, רפורמה, משהו, אתה הובלת, עניין הריבית, ביטול שליש הפריים, מה שבאמת מיטיב לכל מדינת ישראל, משכנתאות, תכף תיכנס לעניין הזה. זה לא קורה. ציפינו שייטיב. קרי, משילות, מה קורה? בנינו על זה, זה מלחמה של שנים ארוכות, שאני מנהל עוד לפני כניסתי לכנסת. בסוף בהידברות עם המפקח על הבנקים, הצלחנו להסיר את אותה מגבלה שגרמה לנו לשלם מיליארדים לאורך השנים האחרונות, והטבה שהייתה צריכה להתגלגל ישירות לצרכן. ריבית הפריים, ריבית שוק היא אפס כמעט, ולאורך שנים ארוכות כבר, וזה מה שיהיה כנראה גם בשנים הקרובות. ואמרנו, מאות שקלים בחודש, כל אחד מאיתנו ישלם עכשיו פחות על תשלומי המשכנתא. זוגות צעירים, כל משקי הבית בישראל. וזה צריך להיכנס מיידית. וזה נכנס, לפני שבועיים, שרת המגבלה נכנסה לתוקף למשכנתאות חדשות, למחזורים, זה עוד בסוף פברואר, ולתדהמתנו מה שקרה, שהבנקים נבהלו, הבינו שהם הולכים להרוויח אולי קצת פחות, שהצרכנים הולכים ליהנות, ובעיצומו של המשבר הכלכלי והבריאותי, שכולנו קורסים, והעסקים ומובטלים, לא רק שהם לא, את הדחייה של תשלומי ההלוואות, הם לא נתנו בריבית יותר נמוכה קצת, לתת כתף, לשאת בעול עם הציבור, את ההטבה הזו שהייתה צריכה להיות מגולגלת לצרכנים, הם לקחו את כל הכסף לעצמם. זה לא זרקו, להאמין מה שאתה מספר. בעצם הם העבירו את הסיכון ללקוח, הוא יכול לקחת 2/3 פריים, אבל התשלום החודשי נשאר אותו דבר. זה פשוט לא להאמין מה שאתה מספר פה. זה לא יאומן. עכשיו, תסביר לי, למה הבנקים עושים דין לעצמם? מה זה הסיפור הזה? אנחנו בשוק חופשי. ואם באמת הייתה תחרות, הם לא היו יכולים לעשות את זה. מה שקורה, שיש כאן איזשהו מונופול, ואנחנו מקבלים אינדיקציות, גם התאחדות יועצי המשכנתאות בררו ונתנו לי נתונים על זה, שהבנקאים קיבלו הנחיה לא לשאת ולתת עם הלקוחות. מי שרוצה יותר משליש פריים, ריבית מאוד גבוהה. לא שווה לך, התשלום מאוד גבוה, אם תיקח תשלם אפילו יותר, וכל הסיכון עוד עובר אליך. זו שערורייה, זה ניצול ציני של הכוח המופרז שיש למעט השחקנים האלה בשוק הבנקאי. אתה יודע, פרגנו לך פה באולפן על הדבר הזה.
אני... אז מה עושים? אז אני קודם כל יצאתי בקריאה למפקח על הבנקים וליושבת ראש הרשות לתחרות ולוועדת הכלכלה של הכנסת לקיים דיון דחוף בעניין הזה, להכריז על הבנקים כמונופול לצורך העניין הזה. אני שמח שהרגע יצא הודעה גם מנגיד בנק ישראל שהוא מצטרף לקריאה הזאת. לא אומר הוא מצטרף לקריאה, אבל הוא אומר אנחנו יודעים שהבנקים לא מגלגלים את ההטבה ללקוח, זה לא מוצא חן בעינינו ואנחנו נאתגר את המערכת הבנקאית. יש לו סמכויות? נגיד בנק ישראל בוודאי, כן. וגם לנו כמחוקקים יש מספיק סמכויות וכוח בכנסת, בעזרת השם אחרי הבחירות, להכניס צעדים, להכניס להם את התחרות, מה שנקרא, בין העיניים. אפשר אם, גם באחת אם... הוועדות לזמן אותם, כלומר... בוודאי, לא רק זה, אבל הכנסנו צעד שהיה אמור לפתוח את השוק לתחרות, ומה שהם עשו, הפכו את התחרות כחרב פיפיות, כנגד הציבור, את כל התחרות שהייתה אמורה להיכנס, לקחו לעצמם את הכסף, השאירו אצלם, ואת הסיכונים זרקו על הלקוחות. אלה דברים חמורים, אלה דברים שאסור שיקרו, ואני באופן אישי... בעיצומו של משבר כלכלי בגלל המגפה? ממש ככה, ממש ככה. ואני קורא מכאן לבנקים להתעשת. אני הייתי קורא גם לבנק ישראל, אבל אני רואה שבבנק ישראל, כשחשבתי שהם חסרי עונים מול הדבר הזה, אני רואה שנגיד בנק ישראל והמפקח על הבנקים לוקחים את זה ברצינות, כמו שהם הלכו איתי לאורך הדרך, עד שיצאנו עם המהלך הזה, ואני מקווה שבהמשך, בקרוב, תהיה בשורה גדולה, וזה יבוא באמת לטובת הציבור. טוב, אתה רואה, אמרתי לקרי שאני כועסת עליו, הוא בא לאולפן להסביר. זה יפה מאוד. אני אגיד לך משהו. בחירות, זה, אתם עובדים קשה, אני מבינה, בבחירות האלה. עובדים קשה, ובעזרת השם ננצח, את ליל הסדר נחגוג. טוב, דיברנו קודם על הסקרים וזה, אבל... את ליל הסדר נחגוג עם 4 כוסות של יין, לחיים ממשלת נתניהו החדשה והיציבה. זה אני לא חלה, אוקיי. דיברתי על החגיגה בעזרת השם, שלא יגידו... 4 כוסות כנגד 4 מערכות בחירות. וכוס של אליהו ביותר, חמישי אולי. וואי. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן הליכוד כמובן. גרינצייג, עניין אחרון שהתפרסם אתמול בשעות הערב לגבי היועץ המשפטי לממשלה. עוד פעם הוא מתערב במחאות, הוא רוצה, הוא פונה בעצם לעיריית ירושלים שלא תתערב בבועל המחאה של... ואז נזכרתי... מי שמול בלפור, כן? באו שפגין את זוכרת מול הבית שלו, שהעיז להיות שם... שיפוני, עובדין שיפוני, התראיין היום בבוקר בגלי ישראל. אז מול הבית שמעת בית הסתור. בקושי לדבר מותר שם. יפה, כן, מהפרשת משפטים בושה וכל זה אנחנו זוכרים. אבל כשאתה בא, רוצה להפגין פה, אז אפילו עם העירייה, זה לא, העירייה לא עובדת אצל נתניהו, לא חשודה בזה בשום צורה. כן. והוא דורש מהם לשנות את הקריטריונים ואת התקצה, כדי לאפשר להפגין בבלפור. זה דיאק כבר, אתה יודעת... דיברנו כל השיח גם על החרדים, והלוויה שהייתה, וכמובן יוצאים נגד הפרת הנחיות. אתה יודע מה, שמעתי את יהודה משי זהב אומר אתמול, מי שהיה, תחשבו על אנשים שהיו באותה לוויה המונית, תחשבו על כמה אנשים מהם, הם כבר נחשבים, לא עלינו כמתים, אבל זו המציאות, כי יש מגפה. נכון, עכשיו, והוא הדין להפגנות. עכשיו, ובדיוק, בעניין הזה של ההפגנות, אתה לוקח את הדבר הזה ואתה אומר, מנדלבליט, אתה רואה את הכאוס, תפסיקו לייצר כאוס. ומה שאת יודעת, ענה לו תשובה לאחרונה, נראה לי השר רוחנה ענה לו באיזו תשובה, שאם אתה רוצה לחלק לי הוראות או משהו כזה, לך תפתח מפלגה, תקים מפלגה, תתמודד זה, אני חושב שזה צריך להיות המסר. מעכשיו כל הוראה של מנדלבליט שנוגעת בעקיפין למישור הפוליטי, הוא צריך לקבל תשובה אחת ויחידה. קח את הטפסים של הרישום למערכת הפוליטית, לך תעמוד בתור, תבחר לך אותיות יפה ורוץ. תתמודד. האיש נהיה גורם פוליטי, שחקן פוליטי לכל דבר. כן. טוב, אתה יודע מי מצטרף אלינו? נו. נו. הרב פוקס. עורך הדין יוסי פוקס. הנה, הוא שידרג אותי מעובדים. עורך הדין יוסי פוקס. תקשיבי, אני יודע. פרשן הפוליטי, הפרשן הפוליטי. כל פעם אני פוחד לך פרשן פוליטי, זה פעם שנייה. קורה פה להרבה. משפטי, אבל המשפטי ופוליטי זה אותו דבר. פרשן המשפטי, הבכיר של ערוץ 20. אתה יודע, הפוליטי משפטי באמת היום מתנקז גם בכל אירוע. אגב, ראית את האמירה הזאת? אגב, גם היום, תכף אני אגיד לך מה... ראית את האמירה של מנדלבליט לגבי אוהל מחאה? את האמירה או את העמדה שלו? את העמדה. בוודאי. וזה רק מתחבר לעמדה הכללית שלו, שאת זכות המחאה אסור להגביל. שנייה, אפשר להגביל כל זכות יסוד, אי אפשר בכלל להגביל, זה מה שהוא טוען. אני חדד, יוסי, העמדה הכללית שלו שצריך להדיח את נתניהו. לא, זה בסדר, אני רק בא, מתחיל במשפטי, אני אומר, מעבר לעמדה שהיא מופרכת משפטית, כי אם אפשר להגביל את זכות הפולחן והתנועה וכו', אפשר להגביל גם את חוף, אז זה קודם כל הפך להיות מדגירת קורונה, ורק הוא אומר, בעצם למה לא להקים מעל, אוהל, זה ברור, זה כבר נגזר. זה לא נתפס, אתה יודע, אבל גם כאילו אתה אומר, אתה יודע, באיזשהו שלב גם אתמול אמיר אוחנה, השר אמיר אוחנה ישב פה ואמרתי לו, אתם התקפלתם בעניין הזה, אתם יכלתם למנוע את זה, אז עמדת יועמ"ש, כחול לבן, כל אחד שם
נאחז בעניין הזה. בסופו של דבר, ממשלת ישראל... למה, איך יכלה לפעולים? במצב הקיים, רגע, שלא ביצענו שינויים חוקתיים. ממשלת ישראל לא הייתה צריכה לוותר על עניין המחאות. לא הייתה צריכה. עבר פה חוק קורונה גדול, הייתה פה עמדת יועמ"ש, לא הייתה צריכה לוותר. אני רוצה לומר לך, לא משנה, עברנו... לא משנה, ממשלה פריטטית הזאת. נכון, עברנו את זה. לא ניתן היה לקבל שום החלטה בדבר הזה. עברנו את זה, אבל אתה יודע, טוב, בוא נדבר על בג"ץ. טוב, בוא נדבר קודם כל. שני דברים מעניינים שקורים היום בבג"ץ, או שלושה לדעת. לא, יש בעצם פסק דין מעניין, אם אולי זה נדבר, תכף נדבר עליו, הוא פחות מעניין. ודיון בשאלה של חוקי היסוד שבעצם תוקנו באשר לממשלת החילופים, וגם בנושא של דחיית הדדליין של התקציב, כל הדברים האלה בעצם... שעצם הדיון בזה הוא סוג של חוצפה. נכון, תכף על זה אני אדבר. שבעצם, שוב, אנחנו מדברים על חוקי יסוד, תיקונים בחוקי יסוד. זו אותה שאלה שהמשפטנים קוראים לה האם שאלת החוקתיות של תיקונים חוקתיים וכולי, כל הפלפול הזה, בפועל, בוא נשים את זה על השולחן. עד היום, מעולם לא ניתן פסק דין שמבטל חוק יסוד, או מבטל סעיף בחוק יסוד ומתקן. אממה, יש פה שחיקה והשגת גבול מדורגת לקראת השלב שבו בג"ץ יבצע את זה. ומדוע? כי בבסיס של העניין זה אמור להיות לא שפיט, או אם שפיט, חוסר סמכות מוחלטת. מדוע? משום שכל היסוד של הסמכות שבג"ץ נתן לעצמו, לא מעוגן בשום מקום, אבל נתן לעצמו, לבטל חוקים של הכנסת, מקורו, בעיקרון העל, שיש חוקי יסוד ויש חוקים רגילים. אהרון ברק. נכון. אהרון ברק. רגע, תכף אני אגיד על זה משהו מעניין, כן. עברת אהרון ברק. וחוקי היסוד ביחד הם מעין חוקה, ולכן החוקים לא יכולים לפגוע בחוקי היסוד בחוקה, אם זה לא בכמה תנאים פרטניים וכולי. והנה, בג"ץ מרשה לעצמו לדון בחוקה. בחוקה עצמה. מכוח מה? מכוח מה? שום דבר. עכשיו, היום היה דבר פשוט. רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה, ואז תמשיך. האם בג"ץ הנוכחי, ברשותה של אסתר חיות ולפניה כבוד השופטת נאור וכבוד השופטת חיות, עולים אפילו על אהרון ברק? לפי מה שאתה אומר, אהרון ברק אמר שהוא צריך לדון בחוקי יסוד. אז התשובה היא כך. כפי שאמרתי, עוד לא ניתן פסק דין, אבל כשאתה רואה... זה לא משנה. נכון. אבל הם מכינים את הקרקע לשאלתך, בג"ץ בהרכבו הנוכחי... אמרנו את זה כבר בדיון החוק יסוד הלאום. נכון מאוד, זה אותו דבר. אותו דבר. דיון מורחב וחוק יסוד שעבר ברוב של חברי הכנסת, חוק יסוד הלאום. זאת אומרת, גם חוק יסוד בסיסי במדינת ישראל. זאת אומרת, גם בתוך חוקי היסוד, נאמר, יש 3-4 שהם השיטה. הכנסת, הממשלה, אגב, הלאום... אגב, איך אנחנו יודעים שזה מגוחך? כי ממשלת החילופים הזאת כבר קרובה לקיצה. לא, אבל היא הנותנת. אני רוצה עכשיו לומר לך בעניין הזה. לדעתי, היות והנשיאה חיות, יש לה כישורים פוליטיים לא מבוטלים, אני לא אומר את זה סתם. כן. דווקא משום שזה כבר לא משפיע על הזירה הפוליטית, אני חושש שיינתן פסק דין שמתערב בחוק יסוד כדי לקבוע תקדים. כדי לקבע את התקדים שגם בזה מותר להם, אבל זה לא נותן לזה השפעה על המערכת הפוליטית, אז זה יעבור חלק. זה, אני ממש מוטרד מהעניין הזה. אני אגיד מילה, אבל מה ששאלת אותו על הנושא של האם הם יותר גרועים מאהרון ברק, זה לא גרועים, הם פחות, הפוך, לדעתי זה לטובתם, הם פחות צבועים. ברק, תראה, היה צריך לפחות לספק איזה קייס, אני דן מכוח חוקי יסוד, הם כבר לא, הם יודעים, אנחנו מעל כולם, לא רואים אף אחד בעיה. הם דורפים יותר ויותר, אבל פוקס אומר פה דבר מעניין, הם יתערבו כי הם יודעים שלציבור זה לא יעניין את הציבור. וזה יצר תקדים לעתיד. כי זה כבר ממשלה שלא קיימת. אגב, בג"ץ עושה את זה הרבה פעמים, הוא עשה את זה גם בעתירות שאני הגשתי לכל אורך המאבק בהתנתקות, ובשלבים שונים, הוא נתן פסק דין שהיה אצלנו מה שנקרא כמו אתרוגים לאחר חג הסוכות. אבל לא נותן צעד בזמן אמת, אבל זה קיבע דברים. עכשיו רוצה לומר הערה מעניינת, שתי הערות שנאמרו היום בדיונים. הערה אחת. אגב, השני זה על התקציב, נכון? החוק השני שהם... כן, חיית, גם בהקשר שזה, הצהרת האוזר, מה שנקרא. כן, גם, אבל גם בסוף זה גם תיקון בחוק יסוד. נכון, נכון תיקון בחוק יסוד. שזה משהו טכני, כן, כן. תקציבי. כן, כן. אבל זאת, אגב, רוצה לומר משהו. יכול גם... להיות שבאמת, הרי מה היא טענה עיקרית של בית משפט העליון, ובעצם גם של העותרים, אומרים, תראו, רואים שהעילה לתיקונים הייתה פוליטית. אני אומר, so what? זאת אומרת, אם אין לך סמכות, מה זה קשור? זה לא משנה את זה. אבל אני רוצה לומר שתי הערות מעניינות שנאמרו. הערה אחת של השופט עמית, שהוא בעצם בא ואומר, כולנו יודעים פה בחדר, שכל התיקונים האלה, מדוע הם נעשו? זה אפילו לא אפיל בחדר. זו הערה פוליטית. לגמרי. אין לה שום... הוא אומר את זה בלי להתבלבל, אני אזכיר גם שופט עמית. גם מה זה הרתיעה הזאת מפוליטי? בסדר? לא. ברינצייד, השופט לא צריך להתערב בעניין פוליטי. וגם אם כן, מה זה... לא, גם אם הנושא הוא פוליטי, מה אכפת לך? זאת אומרת, זה כנסת, כנסת היא פוליטית. לא, היא אומרת, בעצם יש פה תנועת מלחציים, יש פה שתי טעויות שמתנגזות אחת בשנייה. פעם אחת,
אתה צודק, בכלל לא צריך לפרוס טענות פוליטיות. לא, אבל מצד שני, בוא נאמר שהנימוק, באמת הוא אפילו נימוק שהיה לא לעניין, שתקנו. אם אין לך סמכות כי זו החוקה, מה זה קשור? אל תגיד את זה. אבל אני רוצה רק לומר, אז זה הערה אחת. הערה שנייה, שאני חושב, אומרה השופטת דפנה ברק ארז, טען, אני לא יודע איזה עורך דין, אחד או נציגי המדינה, עורך דין רבלו, אני לא בטוח, כי לא הייתי בדיון, זה ציטוטים שאני מקבל. אמר, אין סמכות וכו'. שופטת דפנה ארז, מה אמרה? יש. החלטת הררי. אתם יודעים מה זה החלטת הררי? לא. בשנת 50. כן. כשדנו, היה מחלוקת גדולה בגלל המפלגות החרדיות, כן, לא חוקה לישראל. כן. הייתה איזושהי פשרה. והכנסת קיבלה החלטה הצהרתית, לא חוק, לא תקנה, לא חוק יסוד. החלטה הצהרתית בלי שום נפקות חוקית או חוקתית, שאמרה, אנחנו נעשה מעין חוקה, נחוקק חוקי יסוד, וביחד הם יעבו את החוקה של מדינת ישראל. אגב, בכלל זה אמור לעשות באיזה הצעת חוקה, לא משנה, זה גם לא נעשה כפי שהם אמרו. מה הקשר? אין מילה על בגץ, לא הסמכות להתערב בכנסת בקובעה, כי אספה מכוננת, זה לא יאומן. אני אגיד לך משהו, לאחרונה קראתי, יש לה ספר, דפנה ברק ארז, עליה הפרטה, זה... אתה רואה שם, היא לוקחת את הפרשיות המשפטיות של המקומות... תראי, בוא נגיד ככה, היא עילוי משפטי, היא עילוי פנומנית. אבל היא חסידה של שיטת ברק, ממש חסידה מובהקת ברמות שקשה לדמיין. אני קראתי את זה והתפלצתי. אז באמת איך הטיעון הזה נתפס? אז לכן אני אומר, הטיעון הוא בעצם... אגב, רבל אומר את זה כל דיון. נכון. כל דיון הוא אומר את זה. אני אגיד לך מה... אל תדונו. יש טענה כללי. את רוצה לדעת איך הם בונים את הקונספט שלהם, אני יכול לומר לך. יש בחוק הפרשנות וכולי, שכל דבר שלא נקבע, לא נמסר במפורש על פי חוק לגורם כלשהו, אז יש כאילו לבית משפט, כן, זה כאילו לקונה. ודבר שני, הם אומרים, אז היות ויש לקונה, את עוד שואלת מאיפה הלגיטימציה? הלגיטימציה היא שם בהררי. ואני אומר, להפך, כי מה הררי אמר? הררי אמר, בוא נהפוך את החוקי היסוד למעין חוקה, ובוא נאמר שברק לקח את זה צעד קדימה. עדיין אין שום סמכות לבגץ לא להתערב בחוקה. זה כבר לא משנה מה נגיד. נכון. יוסי, זה פשוט לא משנה מה נגיד. הם פשוט יעשו מה שבא להם. לכן אני אומר לך. הוכחה, רגע, סליחה שנייה, הוכחה, הסיפור הזה עם יועץ המשפטי לממשלה, שבוועדת שמגר אומרים לו, אין לך, אתה מייעץ, אתה לא יכול... בוא אני אסייג את זה, אומרים כן. שהוא הפרשן של החוק. כן. הוא לא רק, הוא הפרשן של החוק. במישור המנהלי. לא, כן, לא, חד וחלק, נכון. יש שם בעיקר, אגב, זה נכון מה שהוא מאיר, כי השופט מזוז, שנכנס שם בצורה קיצונית, אגב, בשר אוחנה, הוא ציטט מהסעיפים, והעלים את החלק שבכלל לא מדובר על סמכות דד משפט. לא רק על מישור מנהלי, זה לא משנה, זה נפילות של... ובשורה אני רוצה, כן. אני רק רוצה להגיד שהנושא הזה, כשהדגשת החשיבות שלו, זה הנושא שעומד על הפרק בקלפי עכשיו. זה הנושא היחיד. לא שאומר הוא היחיד, אבל זה בהחלט כל מפלגות הימין, אגב, מהליכוד שדעתי צריכה לקחת ההובלה, כי בסוף זה יבוא מהליכוד, יחד עם סמוטריץ' ורוטמן. אני שומעת אנשי ימין שאומרים סמוטריץ' שטפל במערכת המשפט, הוא הביא את רוטמן, אנחנו סומכים עליו בעניין הזה. זה יפה רוטמן. קודם כל, יריב לוין, בוא צריך לתת אותה קרדיט, קדם להם בהרבה יחד איתי לפני שנים רבות. אני מסכימה איתך. אני רק צודקת, זה שחקני חיזוק מצוינים. אגב, שחקני חיזוק מעולים, אני אומר פה. ועדיין, אולי הממשלה הפריטטית הזאת עשתה לא טוב לליכוד. זה אולי, זה... אבל אנחנו במקום לא טוב מבחינה משפטית. איזה יופי זה יהיה אם ניסן קורן יוצא ושמחה רוטמן נכנס. אבל אני רוצה לתת את המשפט האחרון. כן. אולי גם משהו על פסק הדין בכל זאת היום של המוצרים החיוניים. אני אוהב לצטט תמיד את עוזי דיין, שהוא אומר, יש לו יתרון שהוא נמוך קומה, למה הוא תמיד רועץ את החצי כוס המלאה. אז זה דבר, למה אני רוצה להגיד לך מה אני... אני באמת, בנושא הזה של המאבק בשלטון בגץ ובדיפ סטייט, אמנם לא כתבתי ספרים וזה, אני עוסק בזה קרוב ל-20 שנה. נכון. ואני רוצה לומר לך, שבהתחלה הרגשתי בודד בזירה גם בימין. נכון. הרבה אנשים הגנו למה... רק החרדים אגב היו שם. נכון, הם היו בהפגנה הכי גדולה אי פעם. אבל, אבנים שחקו מים. כן. היום זה נהיה נושא מרכזי על סדר היום, ולכן אני מאמין... לכן אני מאמין שהפעם הקדנציה הנוכחית זה יטופל. ואומר דבורין תמיד, אין לנו לוקסוס לוותר, וזה בדיוק זה. אני אגיד לך משהו, אני רואה אצל חברים משפטנים, שהיון שיש שמאל אפילו, או מרכז נקרא לזה, לא משנה,
וכל פעם שהם רואים החלטות, פתאום משהו נשבר להם. זה לא יכול להיות. היום ממש באמת אמר את זה, מה שאתם קוראים. אבל פוקס, משפט, באמת משפט, אנחנו חייבים לסיים. על הפסק דין? על פסק דין, בג"ץ היום בעניין המוצרים החיוניים. אני חושב שצריך לומר, קודם כל פה היה מדובר בתקנה, לא חוק, לא חוק יסוד. כן, נכון. וגם השופט סולברג, תראו איך הוא זהיר, הוא לא ביטל אותה, הוא גלגל את הכדור חזרה שיתקנו אותה, והוא צודק. אי אפשר לקבל מצב שסופר פארם יכול למכור צעצועים כשהוא פתוח רק מכוח היותו מקום למכירת דברים חיוניים. סופר פארם כדוגמה, בוא נגיד. סופר פארם כדוגמה. כן, כן, לא, יש פה איזה קשל. כדוגמה, ואילו חנות צעצועים. כדוגמה, חנות צעצועים לא יכולה. פה באמת יש אפליה. יש פה איזה קשל בכללים, אבל אין מה סוד, הקורונה גם הכל היה קצת מאולתר. בוא נגיד את האמת, אף אחד לא ישב פה חודשים. כן, אבל אתה יודע, יש פה בעלים של חנות צעצועים, שאומר, למה אני סגור, זה של הידי. זה כל הטענה נכונה, זו אפליה. רק צריך לקחת בחשבון באמת שכל הגיבוש של התקנות פה הוא מאוד מהרגע לרגע, אין מה לעשות, זה דברים ככה התמודדים בקורונה. אני אגיד עוד משהו שקשור לבג"ץ שהיום, שהתפרסם אתמול, קרה אתמול, הרי באופן רשמי בין ראשון לשני בלילה, פקע חוק הגיוס, תוקף חוק הגיוס החרדי. אתמול הגישה המדינה, וזה מעניין, גנץ סירב לבקש עוד הערכה במדינה. בעיקרון המדינה כל פעם לפני בחירות ביקשה הערכה וקיבלה, בפעם האחרונה היא לא קיבלה הערכה כי עוד לא היה בחירות, אבל עכשיו המדינה אומרת, התפזרה הכנסת, מגיע לנו עוד הערכה. גנץ לא הסכים לבקש את זה, המדינה הגישה בקשה, מחלקת הפרקליטות בבגצים. שזה גם הזוי. אגב, שיושבת תחתיו גם כשר משפטים. נכון, אבל הם הגישו את זה בהוראה של מזכיר הממשלה, והחכים החרדים שלחצו, והם מציינים שם גם את החלק שגנץ לא זה, אבל הם גם לא באים ומבקשים מבגץ הערכה. הם כותבים לבגש הודעה, שאנחנו מפרשנים, לאור התקדימים שלכם, שיש לנו הערכה אוטומטית עד ל... טוב, זה מעניין, זה מעניין. אם כי באמת נאמר שכאשר הם מסתמכים על החלטה של בג"ץ... 38, נכון, שבגלל שאנחנו כבר... יוסי, אגב, עוד עניין שהשר אוחנה אמר פה אתמול בשידור, שימו לב, דיברנו על זה, אתם זוכרים את חוות הדעת של קהלת, של... שכחתי את שמו של עורך דין. דוד פטר? לא פטר. גם פטר. לא, אני אזכר תכף. בעניין שהגישו, אמיר אוחנה הגיש, רצה להגיש חוות דעת. חוות דעת עצמאית שלו שפסלו אותה. עצמאית שלו בעניין ההפגנות. אני רוצה לומר... היו ממש דחת הדבר הזה. די. שלשום, בישיבה הלילית, גנץ מציג חוות דעת אחרת, רפואית, של איזושהי, זה אני לא אגיד מי השמות שם, פרופסור קרמי, שאמרה שאחרי הבחירות לא יהיה קורונה וכל מיני אנשים כאלה. וכן, הוא מציג את חוות הדעת האחרת שגנץ מביא. אני רוצה לומר בעניין הזה, כי הזכרנו את ועדת שמגר, בעניין הזה מזוז סוטה שמאלה ממה שנאמר בוועדת שמגר, וסולברג כן נצמד לזה, ולכן הסיבה שהוא אז בפסק דין הקודם, הוא לא דחה את זה בגלל זה, ובאמת לפי ועדת שמגר, כל עוד אין משהו שהוא נוגד דין, אין שום בעיה שכל רשות מנהלית תביא, לא רק תיוצג, זאת אומרת אין סיבה שהיועמ"ש יתנגד לייצוג עצמי, שהיועץ המשפטי לממשלה מסרב לייצג אותה, כפי שהיה עם הרבנות הראשית, ופה הגישה של מזוז ושופטים אחרים, היא בעצם למנוע את זה בכל מחיר. זה אמור להיות פלורליזם. דוקטור אביאן בקשי לדעתי, היא פועלת, כן. זה אמור להיות אינטרס ציבורי להביא פלורליזם של דעות, להביא עוד גישות, עוד רעיונות. לא רק זה, אני טוען שבמיוחד, שהיועץ המשפטי לממשלה מסרב להגן על עמדת הממשלה, זה אבסורד, שהוא אחרי זה יכול להציג עמדה לבג"ץ, שהיא לא עמדת הממשלה שאותו הוא מייצג. אז כן, אבל יוסי, אנחנו מדברים פה על ישיבת קורונה, עוסקים בחיי אדם. מנדלבליט אומר, אני לא רוצה חוות דעת משפטית נוספת בעניין שאוחנה, בעניין ההפגנות, שים לב כמה אנחנו עוסקים עד היום בהפגנות, בהשוואה ללוויות וכו', אבל רפואי שגנץ מביא חוות דעת נוספת, זה כן. חד וחמאס. למה? באמת למה? האיש הזה לגמרי לא איתנו. עורך דין יוסי פוקס, תודה רבה שהגעת לאולפן, תודה רבה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות נוספת. חזרנו, מצטרף אלינו גיל ביילין. שים לב, אבי גרינצייג, גיל ביילין מועמד במפלגת העבודה. כן, לא חדש. קודם כל, צריך לזכור שזה עניין של... תן לו להגיד שלום. ערב טוב, חדשו על האולפן, חדשו על הפתיח. תודה רבה. או, ככה, גרינצייג. פער של כמה... גרינצייג. אני רוצה להרים לו, אני רוצה להרים לו שנייה. ככה נכנסים לאולפן, לא כמוך. סתם. כמה עשרות קולות לכאן או לשם, והוא היה מזנק לחמישייה. זה היה ממש שזה נפל שם על חודם של קולות, אם אני ראיתי נכון את האזורים של 4 עד 9, 10 כזה, פחות או יותר לא רחוקים. ווואלה, האמת שבעבודה... אני הייתי מקומך, הייתי בעבר סוס חדש, על מפלגה חדשה, משהו ככה... תראה משהו מעניין, הגיעו בתקופה האחרונה, הגיעו בחודשים האחרונים לפוליטיקה, כל מיני קולות כאלה שהרבה זמן חיכו להם, חולדאי,
ואופר שלח פתאום יצא מיש עתיד, ו... דני אטום, דני אטום, בדיוק. ועוד כל מיני אחרים, ואנשים טובים. מה קרה? הם באו מפונקים, הם לא רצו לשים את עצמם לבחירה, אז הם לא נכנסו למפלגה דמוקרטית שבה הם יצטרכו להתמודד, ואז פתאום הם הקימו מפלגה, הם עמדו בראש, ואז היו נורא מבסוטים, את מי נגייס, את מי לא נגייס. כל המפלגות האלה, כולל כחול לבן, שלפני שנה גנץ היה מלך עם 35 מנדטים שלוש פעמים ברציפות, כולם מתרסקות. כל המפלגות האלה מתרסקות. היחיד שיכול לדעתי להפתיע מכל החבורת ותיקים האלה, ירון זליכה. אני כן מזהה איזה משהו, יש איזה טרנד של... אגב, אני אגיד לזכותו של ביילין, שהוא אמר את זה לאורך כל הדרך. כן, יש... הוא אמר, המפלגות האלה בלי אידיאולוגיה... נכון, אבל זה נכון, והוא כאיחיד, כי באמת יש לו משהו למכור, בוא ניתן, בוא ניתן את הרשימה, נגיד, אתמול הסתיים הפריימריז במפלגת העבודה, בסביבות השעה 10 בלילה, 11 בלילה כבר ידענו את התוצאות, נכון? לא, האמת שהיה דבר מדהים, כי... כן. ההצבעה, אני מנהלך רגע לפרוצדורה, שאני לא אוהב להתעסק בפרוצדורה, אבל זה מעניין מבחינת ההתקדמות והחדשנות בעולם. כן. ההצבעה הייתה בדיגיטל, כל מתפקדי המפלגה קיבלו... דרך הפלאפון כאילו? כן, קיבלו אס-אמס. והיה טענות על תקלות... תמיד יש תקלות, גם מעלית נתקעת הרבה פעמים. גם ב-2020. רגע, בוא ניתן לו להשלים. גרינצייג, זה משהו שיש לו היסטוריה. גרינצייג, אני רוצה לשמוע אותו. יש היסטוריה, בטח. וכל השנים זה תמיד היה אירוע הצביעו עם פתק, או שאני טועה. היו כמה קלפיות ברחבי הארץ, משהו כמו שבע קלפיות, שנפתחו בשביל אלה שלא יכולים באמת להצביע, שאין להם טלפון חכם בשביל לאפשר את זה לכולם. היו כמובן גם תקלות, אבל זה בסדר גמור, זה טכנולוגיה. אבל מה שכן, ההצבעה נגמרה בשבע, ברבע לשמונה היה שידור פייסבוק לייב של המפלגה, באתר של מפלגת עבודה, חבר'ה, 2021. עשו לכם תמונה יפה. תמונה של הסירייה, תמונה לכל אחד. זה בעיה, מישהו צריך לטעון פה לזיופים, או שכאילו... יש, היית שמעתי כבר תעלות כאלה. סתם, אבל אני רוצה ככה. רגע, יש איזה שינויים בגלל שיוני. בוא ניתן את הרשימה, רגע, בוא ניתן את הרשימה, ואז תשאל על השני. זה כל כך מסקרן אותך הרשימה? לא, נגיד לצופים, מרב מיכאלי... מה זה, מפלגה גדולה? חכה, חכה. מרב מיכאלי, יושבת ראש המפלגה, נבחרה בפריימריז לרשות. עומר ברלב מקום בעצם ראשון וזה, אבל שני למרב מיכאלי. אחריו, אמילי מואטי. שיהיו קפצה, אם אני לא טועה, מואטי. סיימה רביעית ודלגה, נראה לי. לא, אני לא חושב. תסתכלי על הקולות, נראה לי ששם כבר שריונים לנשים, יש שם איזה... גלעד קריב, הנה, אנחנו רואים את התמונה שלכם גם. אפרת רייטן, מקום חמישי, תכף נדבר על אפרת רייטן. רם שפע, אביטיסה מרנה, נחמן שי, נעמה לזימי וגיל ביילין. אגב, רוב השמות, צריך לומר, רוב השמות, שמות מוכרים. נחמן שי שמוכר, ברלב, את יודעת. יש פה שמות שכן... יש פה שילוב. אתה רוצה לעבור אחד-אחד, נעשה את זה אחרי שבלי נלך. יש לי פה אחד-אחד מה להגיד עליו. יש לי שם אחד שיש הרבה מה להגיד עליו. גלעד קריב, אני אומר לך שזה מוקש. גם גלעד קריב. שהעבודה שמה לעצמה ברגל, מתענן. גם אמילי מואטי, שלא מסוגלת לשמוע די אחת דקה וחצי. כן. לא, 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 רגע, אם פותחים רכילויות... לא פותחים, לא פותחים רכילויות. זה הגן על המפלגה. לא אז בהמשך למה שהתחלנו לדבר קודם על כל המפלגות האלה, שזה נראה 8 מנדטים לחולדאי ו-35 מנדטים רק לפני שנה לגנץ וכל הפסטיבל הזה, בסוף, חבר'ה, יש ליכוד, יש מפלגת עבודה, אלה עמודי התווך בחברה הישראלית, וזה טוב גם לחברה הישראלית שיש אותם. אתה חושב שעוד לא להספיד, עוד לא להספיד את הסיפור הזה שנקרא מפלגת העבודה כמפלגת שמאל מרכזית? תראה מה קורה עכשיו. פשוט שקורים דברים... אז אנחנו רואים את זה גם בסקרים וגם בקלפי. כי עד עכשיו אני מודה בתור מועמד במפלגת העבודה, בתור הייתי ברשימה לכנסת גם הקודמת, לא קרו הרבה דברים. זאת אומרת, כל מה שמפלגת העבודה עשתה, זה להגיד אם מי כן נשב, אם מי לא נשב באופן טנטטיבי, בסוף גם שיקרו ובסוף עשו ההפך. אוקיי. על זה לא הולכים ומצביעים עוד פעם למפלגת העבודה. מה כן קורה עכשיו? אתם מנסים לגבי סביבכם את הגוש איכשהו? קורה דבר חדש ונורא מעניין. פתאום יש 15 מנדטים שאין להם בית. אין להם, הם היו פעם מפלגת העבודה, הלכו לפה, חזרו לשם, אין להם בית. הם יחזרו בסופו של דבר, חלק מהם, לא כולם בתוך חודשיים, חלק מהם כבר יחזור עכשיו הביתה למפלגת העבודה. אז אתה סובר שזה יקרה בלי כל מיני שריוני אופר שלך וכל מיני 0.3% כאלה? אני לא יודע עוד להגיד. אני מניחה שאתה נגד שריונים. לא בהכרח. גם אם זה דוחק אותי, אם שמים שריונים שיביאו עוד מנדטים, זה שווה את זה. הם לאו דווקא הביאו עוד מנדטים? או, זאת השאלה. זאת אומרת, השאלה מי היום במדינה ובגוש השמאל יכול להביא מנדטים. אם מביאים בן אדם שמביא מנדטים אפילו כמה, שיכנסו זה יופי, זה גם מרחיב את החבילה. העניין הוא שבאמת ברגע שעכשיו מפלגת העבודה, ואנחנו מרגישים את הרוחות שמתחדשות עכשיו,
קוראים דברים, מדברים עליה, יש רוח צעירה, יש אנשים חדשים גם ישנים. תשמע, אני מסכימה איתך לגבי רוח צעירה, אבל זה יכול בדיוק להספיק לשבוע-שבועיים. זאת אומרת, אתה יודע, אנחנו בפוליטיקה... טוב, תראי, מירב מיכאלי בינתיים שבועיים מצליחה להמציא את עצמה מחדש. קודם כל, מירב מיכאלי... קודם כל, הגיעו 5,000 מתפקדים חדשים, שזה לא מובן מאליו למפלגת העבודה שלפני דקה אמרת שצריך להספיק. קודם כל, מירב מיכאלי, ואני אומרת את זה שידור אחרי שידור, על אף כל המחלוקות האידיאולוגיות שלי איתה, תראה, דבר ראשון מה היא עשתה? היא אמרה לשמולי ופרץ, עד כאן. חתכה אותם, זה יפה. עכשיו, לא נגיד כן או לא, סוף סוף יש פה צעד מנהיגותי. מה שגנץ לא עושה, מה שחולדאי לא עושה, שניסן קורן ברח לו שם מהמחילה. אני אגיד את זה ככה, אני לא יודע אם היא פוליטיקאית טובה, אבל היא בוודאי יש תקשורת טובה. או שיש לה יועצים טובים. היא מבינה מה מדבר ואיך. היא עושה דברים, ובפוליטיקה היא עושה דברים. המתפקדים החדשים, הבחירות האלה שככה תוקתקו, הצעדים החדשים, הרוח החדשה והסקרים. משהו יתורם, זה ברור שמשהו יתורם לשבוע. גיל, בבקשה. בשבילך, לא להתבשם. ואתה יודע מי אמר את זה, אולי הכרת אותו גם אישית. הכרתי אותו אישית, אולי. לא להתבשם, את פרס זיכרונו לברכה, לא להתבשם. נכון, עדיין, אני מדבר על הסקרים. כן להתבשם, היום אפילו להתבשם אסור. אני מדבר על הסקרים, אני לא אומר במציאות זה יהיה ככה, יכול להיות שבמציאות זה יהיה יותר, יכול להיות שבמציאות זה כן יהיה ככה, אני אומר שבסקרים עלינו מ-0 ל-7. תגיד, יש מישהו ברשימה שאתה אומר יכול לפגוע לנו במפלגה? אני לא מכיר מספיק את החדשים, יש אחד מספר 7, ראיתי שפורסם היום, שהיא אמרה משהו על הגטו של עזה, או משהו כזה. כן, יש איזה אמירות בעתיות. אני עוד לא מכיר, בסך הכל אתמול נסגרה הרשימה הזאת, אני בטוח שאנחנו נכיר ונראה את האנשים. תגיד, יכול להיות פה איזה מפץ של פתאום, נגיד, איחוד עם יש עתיד, או איחוד עם מרץ, כמו שאנחנו זוכרים, שיכול להיות פה... אני רוצה להגיד דבר נורא פשוט. מי? מי אמרה? לפיד כבר דיווח, אנשים שהם מבחינתם לא הולכים לשום חיבור, נגמר. תראו, יש דבר נורא פשוט. זה הלילה שלפני יום הגשת הרשימות. יום הגשת הרשימות זה בעוד יומיים, ב-4 בפברואר. זה יום הולדת של אמא של אשתי, אז אני לא שוכח את התאריך. טוב מאוד, טוב מאוד, ואני מקווה שירות השידור, טוב מאוד. יש דברים שצריך לזכור. זה עוד נורא רחוק. יש עוד יומיים ועוד... שני לילות עד אז. יותר מ-48 שעות, בואו. זה המון בפוליטיקה. עד אז עוד יהיו סקרים, שהם אלה שיכריעו בסוף מי ומי בראש. זאת אומרת שאם אנחנו באמת רוצים להיות קצת יותר חכמים, אנחנו צריכים לחכות לאחרי ה-4 בפברואר, ואז אפשר יהיה להסתכל על כל התמונה ולראות מי תופס. תגיד, אני עכשיו מציירת לך תרחיש. גרינצייג, תזרום איתי בתרחיש, אתה יכול להוסיף קצת. לא. מפלגת העבודה מביאה 10 מנדטים. ורוצים להקים ממשלה, ומגיע אליך נתניהו, אומר לך, גיל, אנחנו מכירים שנים. קח את תיק הרווחה, קח. תיק הכלכלה. משהו שעוד לא נוסה. חבר'ה, הסיפור הזה נורא פשוט, באמת נורא פשוט. אנחנו הרגע סיימנו שנה, אנחנו זה מפלגת העבודה, סיימנו שנה בממשלה של נתניהו. כן. אנחנו בעוד סגר. שני תיקים, בואו. שני תיקים. אנחנו בעוד סגר, אנחנו במצב כלכלי של הרבה מאוד עצמאים שלא מוצאים את עצמם, עם הרבה מאוד שכירים שמחפשים עבודה. אבל זה לא כך קשור לנוכחות של הממשלה. שנייה, אני מגיע לנקודה. עם מפלגה שקרסה לגמרי בסוף השנה הזאת, כנראה שזה לא היה רעיון מוצלח. אני חושב שהנזק היחיד שקרה מהנשכות של העבודה בממשלה, זה השפם של אמיר פרץ, חוץ מזה לא תועלת ולא הזיק ולא אין. אז אם זה מה שהגישה מפלגת העבודה לבוחרים שלה לפני הבחירות, אז אנחנו לא צריכים להתפלא שהיא הגיעה בסוף השנה עם נתניהו לאפס מנדטים, ועכשיו תהיה אירוע חדשה. תשמע, באמת, שאלה באמת לאן המפלגה הזאת תגיע, ואני אומרת לך, ייחודים, אנשים כמו חולדאי, אגב, עומר ברלב, לא משנה, אנשים כמו חולדאי, אני לא יודעת. ראינו מה קורה עם ניסן קורן, זה מפלה אחת גדולה, אני מזכירה חולדאי. רק לפני שבועיים, לדעתי, אני מחפש עדיין בתל אביב את השלטים. המשיח, שני מנהיגים. שני מנהיגים, נתניהו וחולדאי. כזה עצוב. זה התפנצ'ר. גיל, אתם תקבלו איש כזה במפלגה שלכם? באמת אני שואלת, זה... תראי, זה בן אדם שיכול, קודם כל, את חולדאי כבן אדם, כראש עיר, אני מאוד מאוד מעריך, הוא באמת, הוא בולדוזר, הוא עושה דברים יום ולילה. חולקת עליך, אבל בסדר. לא, כראש עיר הוא עושה דברים מדהימים. זה תלוי אם את מצפון העיר או מדרום העיר. לעמוד בראש מפלגה, זה דבר מאוד מחייב, ואני גם לא הבנתי מה הוא מוכר. מה הוא מוכר האיש הזה? שני מנהיגים, שני מנהיגים. טוב. אוקיי, אז הסחורה לא מספיק. גיל ביילין, בהצלחה לכם בבחירות. אנחנו עוברים עכשיו בשידור לליברמן שמצהיר על הקמת מפלגתו, בעצם מראה לנו את השמות, בבקשה. שהיו להם לא מעט דילמות קשות, ואני רוצה להזכיר את כולם ולהודות לכולם. מנכ"לית המפלגה אינה זילברגרץ, ולכל צוות מתי המפלגה שעובדים קשה במקביל לגיבוש הרשימה. אני רוצה להודות לידידי אבי זנדברג,
שמלווה אותי בדרכי הפוליטית מאז שנת 1988. לחברי רומן גרביץ, שהכרתי אותו עוד באולפן הסטודנטים בבר שבע בשנת 1979. ליועץ המשפטי של המפלגה, עורך דין איתן אברמן, למזכירת הוועדה אירנה בילוב. וכמובן, ליושב ראש הנצחי של הוועדה, עורך דין אליס דוברונסקי, שכמו תמיד נכבה אל הכלים ועושה את עבודתו נאמנה ובשקט, האיש הכי חשוב בישראל ביתנו מאז 1999 כשהוקמה המפלגה. אמרתי כבר לא פעם שאם יש מישהו שאני סומך עליו יותר מאשר על עצמי, זה על אליס. ועכשיו ברשותכם אקריא את הרשימה. מספר 1, אביגדור ליברמן. מספר 2, חבר כנסת עודד פורר, יושב ראש הסיעה. עודד, בבקשה. תודה, עודד. עכשיו אנחנו נקרא לחבר כנסת יבגני סובה ולחבר כנסת אלי אבידר. אלי, אנחנו יחד, לא ניכנס לפריים לדעתי, אבל בסדר, תודה חבר'ה. ועכשיו חברת כנסת יוליה מלינובסקי וחבר כנסת חמד עמאר. יאללה חבר'ה. תודה. חבר כנסת אלכס קושניר ופרופסור יוסי שיין. תודה. עורך דין לימור מגן תלם ודוקטור אלינה ברדץ' יאלף. טוב, האמת, קודם כל זה היה נחמד. הסצנה הזאת, דעת, זה מזכיר במשטרים כאלה של טק-טק. לא, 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 אל דבר איתי על משטרים. להגיד לך שם ברצינות. קודם כל, קושניר מקום שביעי, לדעתי הוא היה יותר גבוה, זה מעניין. מי האישה הראשונה ברשימה? מלינובסקי מספר 5. ויחידה 9 לפחות. מה קוראים לו שראינו, היא יחידה שם. כן, כן. חמד אמר, מקום 6, יוסי שיין. אבישי בן חיים, אם היית נותנת לו לדבר כעת על ישראל הראשונה והשנייה, היה לו פה כעת שעה של תיאוריה. יוסי שיין, דובר הרבה שהוא מגיע למפלגה, בסוף הוא מספר 8. שזה לא ריאלי בכלל. לא ריאלי כרגע לפחות. אלי אבידר, עם כל העניינים שלו, משתתף בהפגנות, בלי מסכה של מתנגדי קורונה. אני הופתעתי מיבגני סובה. סליחה רגע, של מכחישי קורונה וכל זה, אלי אבידר 4, סובה 3, זה מעניין. זה מעניין, סובה זה קידום לדעתי, מאוד מפתיע. לדעתי זה קידום. אני אגיד לך רק דבר אחד, אמיתי הליברמן, לא יכולה לראות את הכותרת הזאת של כל הקמפיין שלו, זה נגד חרדים. שנאה, שנאה, שנאה. איש מוכר שנאה. אתה יודע, חי שנאה. אתה מחפש את השלוש מילים של האחדות, מנהיגות, בלה בלה בלה. נגד חרדים, זה מה שאתה יכול להביא לנו. זה הדבר היחיד שיש לאיש הזה למכור. זה מה שהוא מוכר כל שלוש מערכות בחירות. אני לא מבין אנשים שמצביעים לו, בטח לא מחוגי הימים. לא מבין את הדבר הזה. האיש הזה עושה כל דבר כדי רק לסנוע ולהזיק. איזה תועלת הוא הביא? את יודעת מה, שנתיים, מה הוא עשה? משהו שאפשר שיש סיבה ללכת להתאמץ בשבילו על קלפי. תני לי סיבה אחת. טוב. משהו חיובי שהוא עשה. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הדברים של ליברמן. האמת, הרשימה עכשיו זה מעניין. טוב, אנחנו רוצים לדבר עם עורך דין יונתן יעקובוביץ', שלום, המרכז למדיניות הגירה הישראלית. אהלן, יונתן. אהלן, יערה, צהריים טובים. טוב, בוא נשאל אותך ככה. יש אירועי אלימות, אני רואה בימים האחרונים, הולך וגובר, בדרום תל אביב, כמובן. משהו קורה? אתה במעקב אחרי זה, פרסמתם דוח ב-2019, משהו קורה? לצערנו אפשר לומר שכבר למעלה משנתיים לא נראה שיש מישהו בממשלה שבכלל נותן על זה את הדעת. אין שום תוכנית אופרטיבית, אין אפילו יעדים להתמודד עם התופעה הזאת. מאז ביטול תוכנית ההרחקה למדינה שלישית ואחר כך ביטול מתווה האום, כן. כרגע אין שום דבר, יש סטגנציה, אבל מה שהאלימות מלמדת זה שאין דבר כזה בעולם הזה סטגנציה.
הדברים האלה הולכים להתפוצץ לנו בפנים, ועכשיו אנחנו מתחילים לראות טעימה קטנה ממה שצפוי לנו. כן, אנחנו רואים את התמונות על המסך כרגע. יונתן, תן לנו תחושה מה השתנה בשנתיים האחרונות, ואני חושבת שאנחנו נסכים שהשתנה רק לרעה לצערנו. כן, חוק הפיקדון בוטל בחלקו שאותו קידמנו על ידי בגץ, וזה העביר מסר למסתננים. אין כמעט יציאה בשנה האחרונה, גם בגלל הקורונה, אבל גם בגלל שאין שום מאמץ לפצות על הקורונה. הם סגרו את מתקן חולות ככה שאין כמעט הרתעה, אבל מה שחשוב לי להסביר ולומר לציבור זה שמה שאנחנו רואים עכשיו זה לא המסתננים, זה כבר הדור הבא, זה הדור הצעיר. זה דור ששליש מהילדים האריתראים גדלים בלי אב, שזה לפי כל המחקרים... וואו, שליש זה נתון מדהים. שליש. שליש. וואו. כן, לפי דוח של המרכז לנשים אריתראיות, כשליש מהנשים הם חד-הוריות, כאשר לא מדובר במשפחה גרושה, אלא במשפחות שהגבר פשוט נטש ועזב את המדינה, לא פעם אחרי שהוא רוקן את חשבון הבנק של המשפחה, ולפי הרבה מאוד מחקרים זה קטליזטור, אחד ה... מרכזיים אחר כך לפשיעה, דובר באוכלוסייה שמתבססת ברמה גבוהה מאוד על רווחה. כיום יש כ-10,000 ילדי מסתננים בישראל, והדבר הזה הולך להתפוצץ בצורה שאני לא חושב שמדינת ישראל אי פעם נאלצה להתמודד עם תופעה דומה בהיקפה, עם אוכלוסייה כל כך קשה ומורכבת, שאין לה שום אתוס משותף עם מדינת ישראל, עם החברה הישראלית, עם העם הישראלי, חברה, ילדים שיגדלו להרגיש דחויים מטבע הדברים, ולכן צריך להבין שזו הסוגיה, יש הרבה סוגיות חשובות במדינת ישראל, אבל זו הסוגיה הכי דחופה, כי האוכלוסייה הזאת הולכת ומשתקעת, אחד משמונה ילדים שנולד בתל אביב היום הוא ילד זר, ואין לנו וואו. הרבה זמן, ובינתיים הממשלה בזבזה שנתיים, וכמעט לא עשתה דבר בסוגיה הזאת, אם כבר אנחנו רק ברגרסיה, ועכשיו אנחנו בבחירות, והציבור חייב להבין ולדרוש טיפול בסוגיה הזאת, כי אין לנו הרבה זמן. בסוף הם ישתקעו, וזה יהיה בלתי הפיך, ואת המחיר אנחנו נשלם לא עכשיו, אלא לדורות. ואני לא מגזים, והסרטונים האלה זה ממש טעימה קטנה, קטנה, קטנה ממה שצפוי לנו. טוב, מה שאנחנו רואים, רק נגיד, זה איזשהו... כן, מה שנגיד איזשהו אירוע אלימות של ילדי זרים שתוקפים נערים במגרש הספורט ומסלקים אותם משם, רק נגיד זה הדבר הזה. אגב, הסתובבתי הרבה בדרום תל אביב, גם עם שפי, גם בהזדמנויות אחרות. כבר כמעט אין גינות שאפשר להסתובב בהם בבטחה. הרבה פעמים יש נרקומנים שם ומסתננים ומזריקים של סמים. אני מדברת על גינות ציבוריות ופארקים. אתה צריך להבין את הדבר הזה. יונתן, לסיום... דרום תל אביב, את צודקת שהמצב בדרום תל אביב הוא קטסטרופה, אבל זה היום כבר גם בפתח תקווה, בנתניה, בעוד ערים נוספות, זה לא בעיה של דרום תל אביב. באשדוד, באילת, בערד. טוב שמדברים על דרום תל אביב, אבל זה לא סוגיה של דרום תל אביב, זה סוגיה לאומית. 10,000 ילדי מסתננים, זה כבר אוכלוסייה בגודל של עיירה, לא כולל ההורים, שרק הולכת וגדלה, ואין לנו הרבה זמן, אנחנו חייבים להוציא את מרביתם, כמה שיותר מהר, וכרגע אין אפילו תוכנית רצינית בעניין, או אפילו כיוון. אמת. וזה מה שצריך לדרוק. לא, זה חשוב, זה חשוב הדיוק הזה, גם אשדוד, ערד, אלעד, זה חשוב, יש עוד ערים. נשאל ככה, שאלתי אותך בעבר, אבל בכל זאת בוא נתעכב על זה, מפלגות שהיום מדברות על הסוגיה הזו, אני חושבת שיש רק שתיים שבאופן מוצר גם כותבות על זה, מדברות על זה, מתייחסות לזה כרגע במצע שלהם, או לפחות בכוונות שלהם. רגע, אני ראיתי מפלגה אחת, שזה מפלגת ימינה, פרסמה בצלל, מצד. בצלל, פה. אני מבינה, גם בלופ, חבר כנסת סמוטריץ'. אני מבין שבצלל גם הולך פרסם משהו בעניין, המפלגה הציונות הדתית. מהליכוד אנחנו לא שומעים מילה, אפילו מסרבים להביע עמדה בנושא הזה. אני מקווה שתקווה חדשה גם בקרוב תפרסם משהו, אני מאוד מאוד מקווה שתכלול. אני כמובן מקווה שהליכוד, וזה אגב, זה לא סוגיה רק של ימין. מאוד מאוד מקווה שגם מפלגות מהמרכז יתייחסו לזה. לחלוטין. כמו שאמרתי, זה לא סוגיה של ימין, שמאל, שטחים לא שטחים, סיפוח לא סיפוח, זו פצצת זמן, שאנחנו ממש רואים רק טעימה קטנה ממנה. ואגב, וזה מה שאנחנו רואים בתקדימים בכל העולם, בעתיד זה יהיה יותר גרוע. זאת אומרת, הדור השני של מהגרים, לא פעם התסכול מתפוצץ הרבה יותר חמור מאשר הדור הראשון. כן. אם עד היום דיברנו על פשיעה ובעיות שהמסתננים הביאו,
לצערי, צפוי לנו הרבה יותר גרוע מכך אם לא נתייחס לזה בהקדם. יש הרבה סוגיות חשובות במדינת ישראל, יש סוגיות יותר חשובות, אבל אין הרבה סוגיות שהן יותר דחופות מהסוגיה הזאת. כן. זו הסוגיה אולי הכי דחופה היום בציבור, בפוליטיקה של מדינת ישראל, וחייבים להתייחס לזה בכל הרצינות. עורך דין יונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות אתגרי ישראל, תודה. תודה רבה. נמשיך לעקוב כמובן. ככה זה... דיברנו על המשפטי, שהמשפטי צריך להיות בראש סדר עדיפויות, אבל המשפטי לא מעט, מה זה לא מעט? ככה נראית עיר שראש העיר שלה רץ לפוליטיקה הארצית ומשתמש במשאבים של העירייה פה ושם, ואני רוצה להגיד משהו, כי כל אלה שמפרגנים לחולדאי, הוא היה מנה ראש עיר מצוין, ראש עיר, אפילו בימין שמעת כאלה, הוא היה ראש עיר טוב בתל אביב. כן. לא, הוא היה ראש עיר היום ונורא, שהתעסק במה שטוב ונעים לעין, במגדלים של צפון תל אביב, ובכנסות חנייה ובחנייה, ובמה שהצטלם, משהו מקרין על הבניין העירייה, במקום לרדת לדרום ולפתור את הבעיות שם, ויש שם בעיות בדרום תל אביב, וראינו עכשיו, וזה הוא הזניח שנים, זה נזקף לחובתו. ואם הוא היה רוצה לרוץ לארצי, והוא כבר נראה שהוא מחוץ לסצנה, אבל מי שרוצה לרוץ לארצי צריך לדעת להתמודד עם החלקים הפחות נעימים, עם הדברים הפחות מוצלחים. אגב, חשוב להגיד שאנחנו מדברים על מסתננים, על גנבי גבול, לא על אנשים שנכנסו עבריינים, כחוק. עבריינים, עבריינים לגמרי, לא אנשים שנכנסו כחוק, ואותם אנשים מצפון תל אביב וגם חולדאי תמך בהם, ברגע שאמרו, חבר'ה, אין בעיה, אתם רוצים, בואו, נשים מסתננים בשכונה, אתה יודע, אפילו שנסיעת העליון מתגוררת שהיינו שם במחאה וכו'. יש איזה סרטון בלתי נשכח מבריכת גורדון. של בן גביר, של נכון. זה הדוגמה לכל הצביעות הזאת. אגב, שידור שלם העברנו, אמרנו מילה על בן גביר וסמוטריץ'. אני אגיד לך את האמת, אני לא חושב שבן גביר... איזה מעבר אחד. אני אוהב מאוד את איתמר, אני אגיד במילה. כן, אני מאוד אוהב את איתמר. יש לי באמת חלום שאני רואה אותו בכנסת, מתפרע ונהנה ועושה מה שהוא יודע. אני לא רואה את זה קורה בשנים הקרובות. אני מאוד מאוד מקווה שסמוטריץ' לא יתחבר אליו. באמת? כן, לא בגלל שאני לא חושב שלא רוצה את איתמר בכנסת, כאמור, אלא בגלל שאני חושב שאלקטורלית זה לא יועיל, זה רק יכול להזיק. המבנה שסמוטריץ' עשה, כולל החיבור עם שמחה רוטמן, כולל המקום שהוא קורץ אליו, זה לשאוב מנדטים מהאזור של בנט גם קצת. כן. וזה ינזק, לדעתי, בחיבור עם בן גביר. ובואו נקווה שיעברו את אחוז החסימה באופן בלי נזק. טוב, גרינצייג, יש לנו אחרי הפרסומות את הפינה המגניבה של השבוע. פתחת לי משהו, טיק טוק, כן, סיפורים, כן, סרטונים. כן, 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 יש למה לחכות. אני מחכה. חברים, הפסקת פרסומות קצרה קצרה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים עכשיו לפינה השבועית שלנו, פוליטוק, שלום עידן רצבי! שלום! מה קורה? וואלה, כיף, טוב, כיף. טוב, נגיד כיף. למי שלא התעדכן שבוע שעבר, פינה שעוסקת בטיק טוק וסטוריז באינסטגרם של פוליטיקאים. בליל. ונעשה גם קצת פייסבוק וכולי, כן, אז מה קורה השבוע? טוב, תשמעי, לפני שאנחנו מתחילים בסרטונים, קודם כל, באמת, השבוע בסטורי, זה היה בקטע של, כאילו, כל הפוליטיקאים, עטו בשבט, כל הפוליטיקאים התחפשו לגננים. כולם התחפשו לגננים, נתך רשימה, סתכלי. יריב לוין, אלי כהן, אופיר סופר, אלת שקד, ניר ברקד, מזל שיש רק 120 חברי כנסת, אחרי הם נוטים פה יער שלם. בגדול, כולם התחברו לטו בשבט. כולם צדיקים שלהם, גם ליברמן, תשיבי, גם ליברמן, תעץ. רק חסר שהראש שלהם אמרה, לקיים את מצוות החג, ליברמן. זה כזה בנאליות של יועצים, את יודעת, כולם כאילו בשטנץ כזה, טו בשבט, טו בשבט, עצים. תמיד הם עומדים עם העת כזה, ואתה לא יודע אם הם חופרים את המפלגה או חופרים את... כמו שראיתי שכולם התחילו לבשל, פתאום כל הפוליטיקאים נהיו בשלנים, אתה רואה בערב שבת? גם טו בשבט עצמו, הוא קם בבוקר, הוא שר שיש טו בשבט בכלל היום. הוא לא יודע, הוא גם הוא בעלי מכל הפרסומים האלה. הוא ראה את הסטורי של... עכשיו תביני, טו בשבט תכלס זה חג של הפוליטיקאים, אוהבים את זה, אבל מי עוד אוהב את טו בשבט? אגב, נו מי? אוכרי הפירות. הילדים, תשאלו אותי למה? למה? כי אחרי טו בשבט מגיעות התחפושות פוקים למקסטוק. אז אפשר לה... ועד יש אישור רשמי לבזז את הכדי שואה של אבא. רגע, חכה, הסטורי של הפורים עוד יהיה לפני הבחירות, אז הם יפגיזו. זה חזק. וואי, וואי, מי יתחפש למה? טוב, נתחיל סרטונים? יאללה, נתחיל, נתחיל. סטורי מה? סטורי נתניהו? כן. סטורי נתניהו. סטורי שאלה היום, שאלה שבוע באינסטגרם של ראש הממשלה נתניהו. קדימה. איפה אתה גר? טירה. בן כמה אתה? 34. בבחירות האלה עכשיו. כולם ביבי. כולם? כולם ביבי. גם אבא ואמא ביבי. תקשיבי, אם אני ביבי, אני משרן את האש ברשימה, אחי. אתה מקבל שניים במחיר אחד, גם קבלן שיפוצים וגם קבלן קולות. עכשיו, ראית איך הוא התחיל בגבוה, התחיל, מביא את כולם, ואחרי זה רק את הבאים. גרינצייג, דיברנו על זה כבר, שהסטורי של נתניהו הוא הרבה יותר משוחרר. אגב, לדעתי, הוא דור אחר. דור אחר, נתניהו דור אחר. קליל, קליל. אבל מה הסטורי שלו, אתה רואה, כאילו, הכל משוחרר, זה לא, אתה רואה, בנט, כאילו...
כל הפוליטיקאים, סתם אמרתי בנט, אבל כל הפוליטיקאים, אתה רואה את ה... הם בתוך אצלו, כן, okay. שחקנים, אתה רואה שהם שחקנים. אתה רואה את הפונטים, הכל מעוקצה. הוא טבעי, הוא טבעי, הוא שחקן אמיתי. אפרופו, אני אומר אותי סתם, אתה עוקב אחרי זה. נראה לי שהוא הפוליטיקאי הראשון שהיה בטיקטוק, לא? כן, כן. כן, כן. שים לב, יש לי משהו על זה, אחי. קודם כל, ביבי פתח פייסבוק בערבית, שמעתם אתמול, זה חם, מתנו. וואלה. כן, כן. אתם יודעים, נעלו את הדף. לא, אתה לא תפקיד. אבי דיכטר, שר לענייני פייסבוק בערבית. דיכטר מצא דיכטר תפקיד. האמת מתאים בול. עכשיו, תקשיבי, תקשיבי. כל הקטע בביבי, שהוא תמיד, הוא תמיד מוביל את כולם. נגיד, הוא פותח אינסטוש, אז כל הפוליטיקאים, חבר'ה, ביבי פתח אינסטוש, הוא שם, הוא שם. אז הוא אחרי זה פותח טיקטוק. חבר'ה, ביבי פתח טיקטוק, הוא בטיקטוק. עכשיו, אני שואל אתכם שאלה. כמה זמן, כמה ימים, אחד הפוליטיקאים האחרים פותח פייסבוק בערבית? וואו, תראו לכם את בנט, כולם עתיקים. נגיד את בנט פותח את דובר רבי. יותר מעניין אותי, אתה לא רגע, אם בנט... איזה אפליקציה הבאה הוא יזה? זה מעניין. שקוואקוואק, אני לא יודע, משהו כזה. כל דבר שהוא יגיד, אחי, מלכו. אבל נגיד בנט, בנט, נגיד יש לו קמפיין, נכון, בנט זה אח, אז תראו לכם את בנט, נגיד פותח פייסבוק ערבית, ועושה במקום בנט זה אח, זה בנט, הדאחוקה. טוב, מה עכשיו, מה יש לנו? ניסנקורן, מה אנחנו רואים? ניסנקורן, רגע, לא הספקנו אפילו להיפרד. זהו, אין ניסנקורן, שימו לב, נגמר. זה הפרדה, זה הפרדה. השבוע, בוא נראה, ניסנקורן. למה אני בכחול לבן? אני בכחול... סליחה, למה? זה עוד... למה אני לא בכחול לבן? אני לא בכחול לבן. אגב, המציג אינו שחקן. מי שלא יודע... זה לא פוליטוק, זה פולישוק. מי שלא יודע, מדובר באבי ניסנקורן המכונה מגנט המנדטים. ואם אתה בסביון, נכס אלקטורלי. נכס אלקטורלי. אגב. נגיד רק עידן, זה היה בפייסבוק לייב של הישראלים, עוד שהוא היה חלק מהישראלים. יש המשך לסרטון. לפני שהוא פרש, חכי, יכול להיות, יכול להיות שברגעים אלה אנחנו פספסים את ההצטרפות שלו למפלגה חדשה. צריך לעקור. האמת שכן. יש המשך לסרטון, אתם יודעים. זה ככה. כלומר, כאילו, סליחה, למה אני לא בכחול לבן? סליחה, איפה אני? איפה אני? סליחה, למה אני בישראלים? סליחה, למה אני לא בישראלים ואני עם פיג'אמה בבית? הוא, בדיוק, הוא לא בטוח איפה הוא נמצא. גם לא עופר שלח היה שבוע איזו התפלקות כזאת. כן, כן, היה לו גם עופר שלח. וגם לא סגור על עצמו. גם עופר שלח התבלבל. מה שהכי מרגיש לי בסרטון הזה זה שפשלות, פשלות במצלמה, זה של בני גנץ. אני לא מבין, אתה עובר מפלגה, אתה לא יכול להגיד לך את הפשלות. זה לא שלו, יש לו פטנט על זה, רשום. הוא לקח את זה איתו לישראלים. טוב, מה, חברים, יש לנו עוד, יש לנו את בני גנץ? אגב, שאלה, שאלה, לפני שאנחנו מעבירים את בני גנץ, כאילו, את יודעת מי הכי מבואס מהפרישה של ניסנקורן? נו? מי? לא חולדאי, שלטון החוק. הוא בא, חבר, אתה חסר, חבר, אתה חסר, מי ישמור עלינו פה? החזיר את המנדט למנדלבליט. אבל בתכלס, סוף סוף הוא יוכל לקיים את ההבטחה שלו שהוא לא יושב עם נתניהו. שבבית. כן, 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 אין מה לעשות. טוב, מה, חברים, סרטון הבא. חבר'ה, טו בשבט, לכבוד טו בשבט, אני לוקח תמר, פותח אותו, מרחיק את הגרעין, לוקח חתיכת פקן, סוגר אותו, ואומר לכם שארץ ישראל התברכה באחלה פירות. חג שמח. זה עלה בסטורי של גנץ. זה עלה בסטורי של גנץ. קודם כל, שפו, זה כבר שני סרטונים רצוף שהוא לא מתבלבל. אני אוהב את זה, אני מאוד אוהב את זה. חיפשתי טעויות כתיב, לא היה. אני מאוד, אחי, תחשוב, רמטכ"ל שנלחם בתמרים, זה עוד לא היה לנו. זה לא, זה פעם ראשונה, זה טוב שלא קרה לדפנה גם בכלל. עידן, אני רוצה להגיד לך משהו. אצלנו בבית זה מסורת ה... בכלל, אגב, אני לא יודעת לגבי אחרים, אצל המרוקאים, גם במימונה. באמת? מברכים על התמר עם האגוז בפנים, זה מתוק, לפעמים גם טובלים בספש, אבל אני אגיד לך איך אני יודע שהוא כבר לא מתחנף לחרדים כמו שהוא ניסה פעם שברה, לא בודק שאין תולעים. אם הוא היה... גם לא ברך, הוא לא ברך. היה בודק, גם לא ברך. רינצייק, רינצייק, אולי אם הוא היה בודק אם יש תולעים, אולי הוא היה מגלה גם את דברים. אבל גם איזה דרמטיות, מחריט את הגרעין, לדעתי, שימו לב, לדעתי. מחריט את הגרעין. כאילו זה נועל מעצר חשוד. אני מזהה פה אסוציאציות במילה גרעין. זהו, באתי להגיד, הוא מסמן פה משהו לביבי, יש פה מסר סמוי חברים, אני מחריט את הגרעין. בינתיים הוא בקושי אומר את אחוז החסימה. ביבי, מוי ביין. טוב, מפלגת הוותיקים, דני אטום, צריך להגיד, זה היה דני אטום, מפלגת הוותיקים. מה רוצה לחיינו? יש להם ותיק טוק, הם עשו טיק טוק של מפלגת הוותיקים, יש לו שם חבר'ה צעירים שמתחזקים את הדבר הזה טוב. אני חושב שחסר לו חבר'ה צעירים שתחזקים את זה טוב. אממה, צ'ה גווארה,
לא מצאת רוצח המונים אחר? בהתחלה באמת הסתכלתי והתעצבנתי ופתחתי כאילו הצירים מחדדים את זה צ'ה גוור. או זהו, את באה בטענה, לא מצאת רוצח. אז מסתכלים, מה את רוצה בחיינו? זה קישוט על חולצות. כאילו הצירים מחדדים את זה צ'ה גוור, אז שים תמונה רב סטטי, כאילו יותר טוב גם נשמע, אבל את האמת בהתחלה צ'ה גוור התעצבנתי, ואז ראיתי שהם עושים סרטונים, הם הולכים את זה כליל, תשמע אחי, בפנסה, הם באים באמת ולבזבז את הזמן, גם ראיתם את הקטע שהוא צקר, זה כאילו שימו לב לקסם. הנה אנחנו מפלגת הוותיקים, עוד שנייה, אין מפלגה, לא עושים אחות אחת. לימוד על טיקטוק, זאת אומרת, הוא לומד את הטיקטוק. ללא ספק, ללא ספק, ללא ספק. ללא ספק. באו להעביר את הזמן, לבזבז ככה קצת כסף מהפנסיה. מעניין אבל כאילו, אתה יודע, מפלגת ותיקים בטיקטוק, למי הם פונים בכלל? כאילו, בסדר, אבל... הרבה ותיקים יושבים בטיקטוק. חבר'ה, יש לנו את לפיד, בואו נראה. זה טוב. התלמיד הכי גרוע בתולדות גימנסיה הרצליה הלך במסדרון של הגימנסיה, כרגיל 4 דקות אחרי שהיה מעורב בקטטה רבת משתתפים, ו3 דקות לפני הפעם הבאה שמודיעים לו שמשעים אותו ומעיפים אותו מהגימנסיה. ואז עצרה אותי מורה שלא הייתה בכלל מורה שלי, בשם נילי פלומין, שכל מה שידעתי עליה זה שהיא זוגתו של המשורר נתן יונתן. טוב, זה עלה בסטורי של יאיר לפיד השבוע. קודם כל, ועל זה נאמר, מה קורה עם פליטי כחול לבן? אחד, לפיד, הוא התלמיד הכי גרוע בבית ספר, אחד, גנץ, לא רוצה ללכת לבית ספר, וביבי נשמה, עושה לכולם בית ספר בסופו של דבר. כאילו, ואני גם שואל את עצמי, מה אתה חושב, כאילו, זה שתגיד לאנשים שאתה היית התלמיד הכי גרוע בבית ספר, השתתפת בקטטה ואישו אותך, זה כאילו יהפוך אותך לראש ממשלה? כאילו, מה, אני רואה, נגיד, מי מצביע לפיד ברחוב מלוכי, מה אתה מצביע? לפיד, למה? וואי, התלמיד הכי גרוע בבית ספר, אתה מדבר איתי על חיסונים? התלמיד הכי גרוע. טוב, נגיד רק שהיה המשך לסיפור הזה. זהו, אני באמצע מתח. כן, הוא סיפר שהיה לו שם איזה מורה ששלחה שירים לתחרות שירים. אבל תכלס, זה כל ההבדל בינו לבין ביבי. ביבי בטיקטוק מדבר לצעירים, הוא בעצם מעודד אותם לקרוא ספרים, להשקיע בלימודים, והוא מתלהב שואה בקטטה וישר. יש גם ציון בסוף של הסרטון המנצח וכאלה? אנחנו שוקלים את זה. אנחנו שוקלים את זה כרגע, ביבי הוא בערים ומזכרים, הוא 30 אלף פסיעות. טוב, חברים, בואו נראה את קושניר, כן. חבר הכנסת קושניר. דווקא חמוד, חמוד, צריך להגיד, זה טיק טוק של ישראל ביתנו, ויפה, אבל הייתי רוצה לראות את ליברמן משתתף. הוא לפחות בא עם מסר, עם משהו, אל תצביעו זה, תצביעו זה, נגמר, בא... תקשיבי, אבל תכלס, הקטע של היס נור זה נחמד, אפשר לעשות את זה, אפשר להמשיך לסרטון ישראל ביתנו. זה יכול לתפוס, זה יכול להיות הקטע הזה. בוא נעשה משחק, בוא נעשה, אתם תגידו יס נור, בסדר? אבל עם התנועות, עם התנועות, חברים. אני ליברמן בעד סוף לשלטון החרדי, ובגדול בעד כל מה שיכול להביא לי מנדטים. אני, רוב הציבור לא יודע מה אנחנו כל כך עושים בכנסת, אבל למי אכפת? יש לנו 5 מנדט בונקר. יס? יס. עכשיו בוא ניקח את המפלגה אחרת. מאתמול משל. אני ורב בן ארי, אני אמרתי בעבר שלפיד שר האוצר הכי כושל, ולכן בגלל זה אני אצטרף אליו. יס? יס. ראינו את הסרט הזה אתמול, את הסרטון הזה אתמול. בואו נראה את תמונה שהעלתה לסטורי, חברת הכנסת אילת שקד. תסביר לנו מה אנחנו רואים פה. טוב. שקד אחד, מה זה, מכבי חיפה? כן, מכבי חיפה. טוב, בגדול, שבוע שעבר היה משחק העונה, נשמע קצת כמו משה פרימו, אבל זה קצת כבד, אבל זורם. היה משחק העונה, מכבי חיפה כרגע, היא פתחה פער בליגה, היא היה למשחק העונה נגד מכבי תל אביב, שהיה מקום שני בטבלה, ושקד רצה לעשות להם מזל, אבל מכבי חיפה הפסידו. יש איזה ביטוי כזה, או עדי הצלחות, כן, כן, כן. הם היו בהפועל באר שבע. אבל זה מעניין, זה מטאפורה לסקרים, כי מכבי חיפה פתחה של מינה, מתחילים בגבוה, ולאט, לאט, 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 זה מצטמצם, אני מקווה. אני מזהה פה משהו, הם אוהבי הצלחות, הם היו בפועל באר שבע, כשהיא הייתה בזה, עכשיו פתאום עוברים הכל חיפה. טוב, לסיום, בואו נראה את מה שאוזר העלה אתמול. אופה, עוד שבוע לסגר עיני יכול, לא צריך להגיד, נתניהו העלה שבוע שעבר שהוא מסתפר, עכשיו צביקה אוזר חבר הכנסת. את האמת, את האמת, בהתחלה חשבתי זה הרסטל, אבל נגיד, בואו נראה. עשיתי בדיקת עובדות לתמונה הזאת, אתם יכולים לשים ולראות. הממצאים קשים. חבר'ה, קודם כל זה לא מכונת תספורת נשמה, זה מכונת גילוח. את רואה? וואלה? אני חושב, תראי, הוא מכוון לפה. איך אני יודע שהוא לא מסתפר? הוא גם לא חפף. הוא גם לא חפף. עכשיו, אם כבר החלטת להסתפר נשמה, אז תוריד את המשקפיים, זה נהיה כאילו לקחת את זה מפישן זון. וגם מה זה הדבר הזה בכלל פה? מה זה הדבר הזה? זה נהיה כאילו גנף את הכיסוי של שמש של האוטו, ולא, לא, מה נשים? עידן רצבי צריך להגיד, השבוע היה את הסיפור עם החלות של שקד, וזה, היא אמרה, אני אפיתי, זה חלק אמרו שהיא קנתה את זה במגה, וזה טוב, אבל זה היה נחמד. לא, זה מצוות עשה, עשה חלות ועל הסטורי. קטע טוויטר נחמד, היא אמרה שהיא אפתה את זה, מפרגנים לה. וגם על גבי אשכנז. רצבי, עידן רצבי, תודה רבה, נתראה פה גם בשבוע בגרינסייד. אחלה פינה. תודה שליווית אותנו. תודה לך. תודה רבה. אנחנו סיימנו להיום, זמן כנסת, יהיה כאן גם מחר בשעה 16:00, אחרינו עודד מנשה.